שלום חברים, ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו. היום אנחנו מארחים את תמיר סאסי. למי שלא מכיר, תמיר, לשעבר מנכ"ל חברת אקסיטו, כיהן בתפקיד במשך 3.5 שנים, והוביל את החברה ממש מעליית גג של חנות מחשבים, ועד לאחת מחמשת חברות ההייטק הגדולות ביותר בישראל, בתחום הענן והבטחת המידע. בנוסף, תמיר מחבר הספר אומנות להשפעה לפי מודל FVM, שהוא בעצמו פיתח ספר שהפך לרב מחר, וגם מרצה ומלמד את השיטה. בין היתר, תמיר משקיע בשוק ההון ונדל"ן, ונולד וגדל בבאר שבע. תמיר, איזה כיף לארח אותך פה. האמת שזה, כמו שאמרתי לפני, זה אחד הרעיונות שאני רציתי באופן אישי לקחת, כי אמרתי, אני בא לנצל אותך. לשאול אותך, כן, לגמרי. זכיתי. האמת שזה הדדי. יש לכם פה מקום מקסים, ותענוג פה להתראיין אצלכם. איזה כיף. אז לפני שמתחילים וככה צוללים, אשמח לספר רגע על עצמך, למי שלא מכיר, למרות ההקדמה שנתנו פה. נתתי הקדמה מאוד יפה, אבל אתה צודק, נולדתי בבאר שבע במקור, כל הסטריאוטיפים שאתה רוצה, מזרחי, באר שבעי, ילד מופרע, שעבר דרך מאוד מאוד מאתגרת, שעליה כתבתי בספר שלי, אמא חד-הורית, גרושה, שגידלה אותי ואת אחותי כל הילדות ביחד, בשכונה מאוד מאוד ישנה בבאר שבע, מי שמכיר את שכונת ו' ליד קניון אביה, שם הייתי כל הילדות, כל מיני דירות שעברנו, כל שנה בית ספר אחר, כל שנה, היה לי 12 בתי ספר עברתי, אני חושב שלימים זה מה שלימד אותי להתאקלם מאוד מאוד מהר לאנשים, כל מקום שאני מגיע תוך דקה צריך להתאקלם ולהכיר אנשים, עד שהתחתנתי, גיל 20, צבא, הייתי בסיירת גולני בפלסר, התחתנתי, כל המסלול המוכר, חובות, בעיות, כמו שכל אחד שמעיז, נכנס לחובות, נכנס לבעיות, מסתבך, וזהו, ואני חושב שעם הזמן הבנתי את המסלול הנכון, עליתי על הצ'אנס, מה שנקרא, עד למקום שאני נמצא בו היום, זה דרך ארוכה מאוד, זה לא שזה קורה ביום אחד, זה עבודה מאוד מאוד קשה, אני חושב, הרבה אמונה, הרבה אנשים, אני חושב בעיקר התמדה, זה הקעקוע למעשה, השני שיש לי על הגוף, רק התמדה בלבד, כל השאר מגיע. התפנית הייתה חדה, או שזה משהו שקרה? לא. כאילו, סיימת בית ספר? נכון. סיימתי בית ספר, הלכתי לגולני, לפלסר, שהשתחררתי מהצבא, חשבתי שכל העולם עומד לנגד עיניי, הייתי בפלסר גולני, הלכתי לחברות כוח אדם, אמרו לי, וואי, גולני, אני מת על גולני, נשאר לי, גולני, אז אמרתי, אני צריכה פה מאבטח בקניון קריית אונו, ואמרתי, טוב, אז אני מבין שזה לא יעזור לי הרבה בחיים, לא היה באותם שנים לא יוטיוב ולא השראה ולא פודקאסטים ולא הרצאות, גג אתרי אינטרנט עם מאמרים, לקרוא קצת, ואנשים שמאמינים בך, זה הכל, אז אני חושב שגם לי היה אנשים שמאמינים בי, התחתנתי מאוד מוקדם, בגיל 20 כבר הייתי נשוי, הבן שלי כבר בגיל 20 נולד, הראשון, היום בן 20 כבר, אבל אז הוא נולד, חובות כלכליים מאוד כבדים, הוצאה לפועל, דופקים כל שני וחמישי בדלת, אני כבר רגיל לדפיקות, אתה יודע שעד היום, כשיש דפיקות בדלת, אני שואל את עצמי, מי זה, מה הוא רוצה ממני? עד היום, שתבין, מאז. וואו. הוצאה לפועל, חובות, עיקולים, למה זה? כי הייתי מעיז, הייתי מנסה, נופל, לא יודע להתנהל עם כסף. היית עצמאי? לא, עובד רגיל. המשכורת אז שכר המינימום היה 3,200 שקל. אוקיי. החזקתי לבד, אשתי ואת הילד. הבטחה. לא, הכל מהכל, על הבטחה, העבודה הראשונה שאמרו לי. אוקיי. הכל מהכל, התמודדות, היה מאוד מאוד קשה, אבל אני חושב שברגע אחד, סיפרתי את זה גם בספר וגם בעוד מקומות, היה רגע אחד שקראתי איזשהו ספר, הייתי בן 22-3, קראתי אותו בלילה, את הספר הזה, כולם מכירים את הספר הזה, אבא עשיר אבא עני, לא הספר הוא העניין, אלא עמוד אחד שהיה שם בעמוד 140, שהוא יושב שם עם איזה אשת תקשורת, שהיא אומרת לו, איך מצליחים? תסביר לי, איך מגיעים למה שאתה הגעת? היא שואלת את רוברט קיוסקי. ואז הוא אומר לה, מה בעיה, אני אתן לך, יש לי פה חבר שעושה הרצאות למחירות. אתן לך כרטיס חינם. היא קמה בעצבים, אומרת לה, אתה לא מתבייש, יש לי תואר ראשון בתקשורת, זה שולח אותי ללמוד מחירות, מאיש מחירות נוכל, רמאי, שקרן, זה התדמית, אנשי מחירות. נכון. והיא קמה באה ללכת, והוא תופס לה את היד, ומחזיר אותה חזרה לשבת, והוא אומר לה, תראי מה כתוב על הספר שלי, רב מחר. את יודעת מה זה אומר? את, כנראה, אם את מעולם התקשורת, את יודעת לכתוב יותר טוב ממני. אבל אני איש מחירות, ואם את רוצה להצליח בחיים, את חייבת להיות אשת מחירות. למה? לא כדי למכור עכשיו את הפלאפון הזה או את העט. איש מחירות יודע לדבר, הוא יודע להוביל רעיונות, הוא יודע לרתום אנשים, הוא מבין אנשים, ואם יש לך את הכלי הזה של איש מחירות,
דרך המלך היא פתוחה לך. אז זה מה שעשיתי. קמתי, הלכתי, התחלתי לעבוד במכירות, הכרתי אנשים מאוד מאוד טובים, אחד מהם היה שי שטרן, ערן כהן, הם לימדו אותי את כל רזי המקצוע, עבדתי באות אז, אוקיי. ושם התחלתי ללמוד מכירות, לא הבנתי, חשבתי בהתחלה שאני מוכר, מרוויח, עמלות וכו' וכו', לא הבנתי שאני למעשה בונה את מה שאני. לימים לא יכולתי להיות לא מנהל, לא סמנכ"ל, לא מנכ"ל, לא עצמאי, לא שום דבר. בלי הסקיל הזה. בלי הסקיל הזה, שהוא הסקיל מבחינתי הכי חשוב. כן. אתה יודע שאשתי, הכרתי אותה, הייתה צעירה, הייתי בן 30 שהכרתי אותה, היא הייתה בת 20. והיא סיימה בדיוק עבודות, באתי להגיד עבודות שירות, לא עבודות שירות, אחרי צבא. עבודה מועדפת. עבודה מועדפת. עבודה בתחנת דלק. היא אמרה לי, טוב, לאן אני הולכת? אמרתי לה, את הולכת לעבוד נציגת שירות, במכירות, פרטנר, פלאפון, מה שאת רוצה. אני יכולה יותר, אני אמרתי, את לא יכולה שום דבר יותר, את מתחילה שם. אוקיי. שם את מתחילה שנה, תבני את עצמך, תלמדי לדבר, תלמדי שירות, תלמדי בני אדם, אחרי שנה נדבר, נבין מה השלב הבא שלך. וזה מה שעשתה, נכנסה לפרטנר, וככה דחפתי אותה. אני באמת מאמין בדרך אותי, במסלול אתה חושב שמי שעכשיו צופה בזה, והוא, לא יודע, ישתחרר עכשיו, כן. והוא מחפש איפה להתחיל את החיים שלו, הוא לא יודע לאן, אבל בסוף, כדי לפתח את עצמו יותר, להתחיל במכירות? קודם כל כן, חד משמעית, להתחיל את העולם שלך במכירות. תראה, אם למדת, אתה יודע, אני אתן לך דוגמה הכי טובה. אני עבדתי 15 שנה בעולם המכירות, עשיתי תפקידים בכירים, לפני הייטק. ויום אחד אמרתי, אני חייב לעשות סוויץ'. אוקיי. אני רוצה את העולם ההייטק. עשיתי כבר הכל מהכל במכירות, עשיתי את כל התקנים, אני רוצה הייטק. ואז ישבתי לכתוב את הקורות חיים, ולהתחיל להיכנס לעולמות הייטק. חבר שלי אמר לי, וואו, אתה הולך ישר לעולמות הניהול בהייטק, וכולי אמרתי לו, איך? אני לא אדם, לא באתי מעולם הטכנולוגיה, איך אתה אומר לי עכשיו, מה, איך? אמר לי, מה, עזוב, אתה תצליח, אתה בא מעולמות הניהול, אמרתי לו, אין דבר כזה. אני מתחיל מהנקודה הכי נמוכה שיש. וידעתי שאני רוצה להתחיל כתומך טכני רגיל לכל דבר. והלכתי, עשיתי קצת קורסים, CCNAs, פייתון, לינוקס, נדבר איתך, אבל בטווח של חודשים בודדים. לא תואר. מה פתאום, לימודים 3-4 חודשים, מהר להריץ קורסים, להבין את השפה. כן. וזהו, נכנסתי כתומך, לא היה לי רקע טכנולוגי, ידעתי לבנות אתרי אינטרנט, כאלה, דברים שהרבה אנשים יודעים. נכנסתי לעבוד כתומך, פתחתי כל חיסכון שהיה לי כדי לחיות, כי ידעתי שאני יורד במשכורות מאוד גבוהות בעולם המכירות, פתאום למשכורות מאוד נמוכות, כתומך אתה מרוויח נורא מעט יחסית. כן. ועשיתי את זה בהנאה צרופה. וואלה. ונהניתי מכל רגע, והמשכורת לא עניינה אותי, והדריכו אותי את רזי המקצוע של העולם הטכנולוגי. 7-8 חודשים, הפכתי להיות תחמ"ש, מנהל, קדמתי באותו חברה, ואז קיבלתי צרות כאלה ואחרות, עד שגלגלתי, הכל, סמנכ"ל, מנכ"ל, עד אקסיטיב. חברה שמה התעסקה באותה תקופה? עבדתי בוואן טכנולוגיות, וואן טכנולוגיה חברה ענקית, היום היא כבר 8,500 עובדים, הייתי שם המוקד שנותן את השירות לחברת קוקה קולה, חברה מרכזית על כל בנותיה, אביות, קוקה קולה, משקר וכו' וכו', שם התחלתי, הייתי תומך בתחילת הדרך שם. זה היה מצחיק, אני הייתי בן 30, ותומכים בדרך כלל, אתה יודע, בני 20, 22, 23, אז אני יושב בחדר אוכל ומדברים על באטמן, שזה קונספירציה, ושפיקאצ'ו זה סיפור אמיתי. ואני בכלל בן 30, יש לי גם, בן שלי כבר בן 10, מדבר פוליטיקה בכלל. ואז אמרתי, אני מבין באנשים, אני חייב להתערבב, אני לא יכול להיות האוטסיידר. זהו, אתה נראה אחד שאני משתלב בכל שיחה. ובכלל לדבר איתם על באטמן, בכלל לדבר איתם על זה, וזרמתי, הבנתי, תהיה ברומא, תהיה רומאי. והתחברתי, ומהר מאוד, יש לך אישיות של מכירתית ומנהל, לקח מאוד מהר לזוז בתפקידים. אני מדבר איתך, 4 חודשים בו מחמש, כאילו עוד 3 חודשים בו מנהל צוות. אם אתה בא עם הסט כלים האלה, אף אחד לא ישאיר אותך באותה נקודה. כן. אני חושב שזה בגדול, זה היה ההתחלה שלי. אוקיי, וזה היה לפני חברת פרסום או שאחרי? לא, חברת פרסום, למעשה, זה משהו שהוביל אותי לאורך כל השנים. זאת אומרת, תמיד לא משנה איפה עבדתי שכיר, הייתה לי חברת פרסום, אוקיי. ונתנו שירותים לתעשיית המוזיקה וכו'. חברת הפרסום הייתה על הנפש שלי. אני בן אדם מאוד מאוד הומני. למרות שאני בהייטק וזה עולם מאוד לוגי, אני בן אדם מאוד מאוד הומני, אני אוהב אנשים, אני אוהב את העולם שלכם, את עולם הפרסום, אני אוהב את עולם השיווק, אני אוהב להרצות, אני אוהב להדריך, תמיד שואלים אותי מה החלום שלי שלא הגשמתי. אז אני משלים, אני אומר, מה החלום שלא הגשמתי וכנראה אני לא אגשים לעולם, זה להיות מורה. אם היה בזה כסף, כנראה הייתי בבית ספר. אבל אתה מבין שאתה רוצה גם להצליח לצד זה. כן. אז כנראה שיום אחד, הוא לא סוג של מורה. הוא לא רחוק, אני כנראה ירצה וילמד ואדריך אנשים בחינם, כשאני אגיע לנקודה שנגיד זהו, אני מספיק מסודר כלכלית, אני לא צריך יותר,
אני לא רחוק משם הנקודה אותי, אני לא צריך לעבוד יותר, ואני ארצה ואני אלמד בחינם, זה מה שאני אוהב לעשות. אני עושה את זה עד היום, כמעט ללא תשלום, כל מקום שמזמינים אותי עמותות כאלה, אני מגיע, אני מרצה, אני מאוד מאוד אוהב, אני אוהב לראות חבר'ה צעירים, איך הם, אני אגיד לך למה, כי היום ברשתות מלמדים הרבה שהצלחה מגיעה בשנייה וחצי. שאתה עושה טק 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 והכסף מגיע. כן. שאתה נכנס שנייה אחת לביטקוין ותוך שנייה וחצי אתה נהיה מיליונר, זה לא עובד ככה. שאתה נכנס לחברה ותגיד להם מה אתה שווה ומה הערך שלך ואתה עכשיו מנכ"ל החברה, זה לא עובד ככה. יש דבר אחד שלא ישתנה בעולם, הצלחה צריך לעבוד קשה, לא משנה איפה יש אתה. דרך. לעבוד קשה, להתמיד. כשאני רואה בן אדם, בדיוק עכשיו דיברתי עם אחת העובדות שהייתה לי בטלפון, כי סיימתי לעבוד באקסיט, אז היא שאלה אותי מה קורה איתי וכו'. אז אמרתי לה, את יודעת מה אני הכי שונא אצל עובדים? כשהוא צריך לסיים בשעה 5, וב5:55 באופן קבוע הוא הולך הביתה. נותן לי תחושה כאילו הוא חיכה יום שלם ללכת הביתה. כן. כאילו, למה 4:55? למה אתה לא נותן לי 5:15, 5:30? לא כי אכפת לי 5 דקות. אתה לא all in. הדבר הזה אומר שאתה לא all in. אז תמיד יש לי משהו לנפש, אני תמיד דואג שיהיה לי הרצאות, הדרכות, אני מאוד מאוד אוהב. אני חושב שמנכ"ל, מנהל, זה גם סוג של מורה. בסוף אתה... מוחלט, זה מורה. זה רק מורה, כאילו זה זה רק קודם מורה. כל. בדיוק. זה רק מורה. לגמרי. שאל אותי איך אקסיט הוא הגיע מעליית גג, להיות חברה כל כך גדולה עם עשרות עובדים, חברה של עשרות מיליונים כל כך גדולה, 100%, 100% זה להיות לידר, מנטור של אנשים, להוביל אותם בעיינים, להבין את הבעיות שלהם. אני מכיר כל עובד ועובד בחברה שלי, מהעובד הכי זוטר ועד העובד הכי בכיר, אני מכיר את הדברים האישיים שלהם בבית, אני אפילו מכיר חלקם את חשבונות הבנק שלהם, את המצב הזוגי שלהם, את התכונות שלהם, וקל לי ככה גם לעשות את ההתאמות הנכונות לתפקיד, אבל גם למצות את היכולות שלהם למקומות הטובים ביותר. אני חושב שמי שלא יודע לעשות את ההבדל בין להיות מנהל לבין להיות לידר, לעולם לא יכול להגיע למקומות גבוהים. אתה יודע מה ההבדל בין מנהל ללידר? מנהל, אם אני אתן לך איזושהי הנחיה מסוימת, ואני אלך הביתה עכשיו, אתה כנראה תבצע אותה, אבל ככה אם בכלל. לידר, אתה תירתם 700% של המטרה שאני שמתי אותך. כן. כי אתה מאמין בי, אתה מאמין בדרך שלי. נכון. הדבר הזה אני חושב מוביל אותי כמעט בכל דבר שאני עושה בחיים. כן. כל דבר שאני עושה בחיים, זה הדבר הכי חשוב. כשהגעת לאקסיטו, כן. כמה חברי צוות היו שם? 17 עובדים אני חושב, הם היו בעליית הגג. 17 עובדים בערך. והיום? 50 ומשהו. אני כבר לא שם, דברים משתנים שם. כן. 50 ומשהו עובדים בערך, בשנתיים בערך, משהו. כן. הכפילה את עצמה החברה. זה נטו יושב על יחס בין אישי, כאילו על תקשורת עם אנשים, על להוביל אנשים. לגמרי. כן, זה מצחיק זה שגם אני לא אדם טכנולוגי. כן, זהו. שומע מנכ"ל בהייטק, אתה אומר, בטח הוא טכנולוגי מאוד. לא, אני לא טכנולוגי. היו לי אנשים טכנולוגיים מאוד, ואתה צריך לדעת, להתאים את העובדים הנכונים, בתפקידים הנכונים, לתת להם את הכלים הנכונים, וגם להיות מנכ"ל טוב זה לקבל החלטות, צריך להיות לך היגיון מאוד מאוד בריא. זאת אומרת, לא משנה איזה החלטה תקבל, אם תכניס אותי עכשיו להיות מנכ"ל של חברת גינון. אוקיי. אני אלמד קצת בוטניקה וזה, מה צריך לעשות כדי להיכנס לדבר הזה. אבל בסופו של דבר, אם ההיגיון שלך פה עובד בריא, אתה תדע לקבל החלטות שנוגעות לעולם הבוטניקה ולגינון, והחלטות טובות ומושכלות, בלי להיות מהתחום. בלי להיות מהתחום, כי פשוט היגיון מאוד בריא וניסיון ואומץ, אני חושב, הדבר הזה מאוד מאוד עוזר. אתה חושב שמנכ"ל טוב הוא מנכ"ל טוב בכל חברה? לא. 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 אתה צריך אוריינטציה לדברים מסוימים. אני לא נכנסתי לעולם הטכנולוגי בלי גישה לטכנולוגיה. אוקיי. לא נכנסתי לעולם הטכנולוגי בלי שאני אוהב טכנולוגיה. אני מאוד אוהב טכנולוגיה. אני סיימתי תפקידי עכשיו באקסיטיו, פניי מועדות לטכנולוגיה. למשהו אחר, אני עוד לא יודע לאן. אני חושב בדיוק בנקודה שאני שואל את עצמי מה אני רוצה לעשות, אבל אני אלך לטכנולוגיה. אתה לא תראה אותי עכשיו במי עדן. בסדר? סתם אני נותן דוגמה. מי עדן חברה מצוינת, כן? זה לא משהו... כן, לא אישי. פשוט לכל אחד והגישה שלו, בדיוק. אני לא אלך למי עדן. אני מחפש משהו מעולמות טכנולוגיה, מהסטארט-אפים. צריך לתת לך איזשהו גישה לעולם הזה, לדעתי. ואני חושב גם, אני אומר גם לבן שלי, העולם מתחלק בין הייטק לבין כל השאר. מי שלא מבין את הדבר הזה, יהיה בבעיה גדולה מאוד. מה זאת אומרת? עשיתי עכשיו קניות בשופרסל. אוקיי. היה שם 16, אני חושב, קופאיות שם. נכון. ופתאום יש רק 2. ואז יש... והכל אוטומטי. נכון. ורק 2, רק למי שיש לו מזומן וחייב, או מי שמבוגר ואין לו כוח. תשים למה קורה פה. 2 האלה מסתכלות על המחליפות שלהם. גם הם לא יהיו שם עוד. לפני חודשיים הייתי בתחנת דלק, אם אני לא טועה, של מנטה. אני רואה את המוכר מנומנם שם יושב, אין עובדים בכלל,
ואני בא לשלם, קניתי, לא זוכר, שתייה וזה, ואז אומר לי, לא, במכונה. ואז אמרתי לו, לא לשלם לך, אמר לי, לא, שמו מכונה לפניו, אתה מעביר את הברקוד, ושם משלם את הכסף גם בתחנות דלק, זאת אומרת, שים לב, הטכנולוגיה מחליפה אותנו. ומתוך העולם ההייטק אני רואה איך חברות, כוח האדם נמחק לחלוטין. אתה שואל אותי מה העתיד, וזו האמונה הכי גדולה שיש לי בשנתיים, 3 האחרונות. מנהלים שהם מנהלי אופרציה טכנולוגית, זה העתיד. זאת אומרת, העובדים יוחלפו בטכנולוגיה, ומי שישאר לו עבודה, זה אלה שיודעים לנהל את הטכנולוגיה, מי שיהיה מלמעלה. סיסואים באבטחת מידע, ראש צוות אבטחת מידע, ראש צוות סיסטם, סוק, נוק, זה תפקידים של בקרה, של ניהול, של פרויקטים, זהו, לא יישארו ידיים ומי שמבצע את העבודה זה מכונות. רובוטים. עכשיו תחשוב מה שקרה עם עולם ה-AI, בכלל, כן, לגמרי. זה Game Changer מוחלט, והמרוץ, אנשים, מישהו ישב איתי, אמר לי, תוך 20 שנה, איזה 20 שנה, לא תדבר איתי, 20 שנה, שנה, שנתיים, 3, אתה כבר, כן. שום 20 שנה, כן. אנשים לא מבינים את זה. ראיתי סרטון היום באינסטגרם, שבסין שמו בתחנת דלק מתדלק רובוט. וואו. אתה עוצר את האוטו שלך באיזה מקום כזה, והוא מכניס לך את המשאבה, הוא מזהה כבר איפה האוטו וזה. ותחשוב, זה פשוט הרי, זה לא ביג דיל, כאילו יש דברים אחרים שעושים את זה, למה זה לא קרה? כן. אני הייתי גם עכשיו בפגישה, עכשיו ממש לפני שעתיים, איזשהו סטארט-אפ, בן אדם שבא להציע לי את הסטארט-אפ שלו, להשקיע בו, אמרתי, אתה יודע, שעה בתוך הפגישה, אני אומר, זה רעיון גאוני, איך אין אותו? שעה שלמה, אני מנסה להבין איך הדבר הזה לא קיים. וכסביר להניח שכנראה זה קיים, החלטנו בסוף שאני רוצה לבדוק אם זה קיים או לא, אם אני משקיע או לא. סביר להניח שהוא קיים, אבל לפעמים אין את האנשים שיקחו את זה קדימה. כן. לישראלים יש מיליון רעיונות. אבל יכולת התמדה, אבל כן, בפועל לקום, לעשות, למצוא את הקשרים, ליזום, נורא נורא מעט. כן. אתה מכיר את הישראלים האלה, וואלה אחי יש לי רעיון, כזה וכזה, זרקתי לך רעיון, צא לדרך, 50-50, איפה אתה בתמונה? כן, אחד נותן את הרעיון, זהו, אחד מסכים איתו. אומרים שתי יהודים 3 עצות. נכון, אז אתה אומר בעוד, כבר עכשיו, אז אתה אומר כבר עכשיו AI מחליף אותנו. אנחנו בהתערבות, זה קורה ממש עכשיו. אנחנו לא מבינים, אנחנו נמצאים באחד מהעידנים זה העידן הכי מרתק שהיה. כן. זה המהפכה הכי גדולה שהייתה, יותר מהברזל, יותר מהפלסטיק, יותר מהרכב, יותר מכל דבר. זה Game Changer מוחלט. כן. ואני יכול להגיד לך שיש מרוץ. כמנכ"ל חברת הייטק, אני יכול להגיד לך שבשנתיים האחרונות, היינו במרוץ להטמיע מערכות אבטחת מידע. אני לא רוצה לשעמם את מי שצופה בפודקאסט הזה, ואני יכול להגיד לך, תחשוב שברגע אחד, בלילה אחד, פתאום נהיו התקפות, אבטחת מידע סייבר, פתאום חווינו התקפות סייבר עם מבוססות AI. אשכרה. עכשיו שתבין, אם פעם תוקף היה אומר שם המטרה, ואני יורה עכשיו לכיוון המטרה, ואתה, מערכות אבטחת מידע יודעת לזהות שהמטרה מגיעה אליהם, והן מתכוננות, ומנטרלות את המזקות, את האירוע. היום כבר המטרה אומרת לך, אני יורה לפה, ובדרך היא מחליטה כיוון אחר. אשכרה. אז אתה חייב בצד השני מערכות הגנה מבוססות AI. והטמענו מערכות הגנה מבוססות AI, ופתרונות AI, והכנסנו AI לשירות. זה מרוץ פסיכי שקשה מאוד גם תמיד מתחדש מהר. זה מאוד מתחדש מאוד, וקשה מאוד לעמוד בתוך המרוץ הזה, אתה צריך להיות, עוד יותר הפכנו להיות עידן כזה, שאתה חייב, כל הזמן להמציא את עצמך מחדש, כל יום, לא כל חודש, כל שעה. נכון. כל שעה לחשוב מה הדבר הבא שאתה הולך לעשות. ולא כל אחד, אני חושב, נהיה פערים מאוד מאוד גדולים. אני אמנם מעולם ההייטק, אבל אני לא פריק של משחקי מחשב. אני אוהב אסטרטגיה, כאלה וזה. אז הכניסו אותי קצת לפורטנייט. ושיחקתי, ופתאום אני אומר, למה כולם קופצים? אתה מכיר את זה? כולם קופצים. ואני מחפש איזה פינה, מתחבא ומוריד את האנשים מהצד. ואני לא הבאתי למה כולם קופצים מול מנהלם, ואז באתי לחבר טוב, אמרתי לו, תגיד, למה כולם שם משתוללים קופצים? למה הם לא מתחבאים, אסטרטגיה? הוא אומר לי, נכון, ניצחת את כולם? אז אמרתי לו, כן, מה, נאפתי על עצמי, אמרתי, חבר'ה צעירים, פירקתי את כולם, ניצחתי מקום שני או משהו כזה. ואז הוא אומר לי, בסדר, אבל לא נהנית. הוא אומר לי, הצעירים היום, זה הרעיון. הראש שלהם, זה אינסטנט, כמו שהם רגילים מהסטורי, מהפייסבוק, הם רצים קדימה כל הזמן, אתה חייב להתאים את עצמך. אז השתמשתי ביתרון היחסי שיש לי כמבוגר להיות זה, אבל הבנתי שלא נהניתי. לא נהניתי כמוהם לפחות. כי נתקעת במקום אחד. נתקעתי במקום אחד, ובדיוק, אז אנחנו חייבים להתאים את עצמנו. כן. אם יש משהו שאני עושה כמנכ"ל, זה כל הזמן להבין כל הזמן אני מתעדכן, כל הזמן, למשל, אני כל בוקר בדרך
מהבית למשרד, יש לי שעה נסיעה כמעט, אני מפעיל את הצ'אט GPT, בוקר טוב צ'אטי, מה שלומך, בסדר גמור, תעדכני אותי עדכונים חדשים שקרו ברישויים של מייקרוסופט 365, תעדכני אותי עדכונים חדשים שיש לסופוס, לרכיב האבטחת מידע של סופוס, נהיה לי את השיחה כל הנסיעה, זה דבר מדהים, תקשיב, כן. זה דבר מדהים, לא צריך בן אדם שיש לו סקיל אחד בן אדם אחד, עונה לך על הכל, מיידית, זמן אמת, אתה מקבל ריל טיים, אני מגיע לעבודה, בא אליי הסיסו, הוא צעיר יותר ממני, הוא מעודכן יותר ממני, אומר לי, אתה יודע, יצאו 4 עדכונים חדשים לסופוס, אני אומר לו, אני יודע, העדכון הזה והזה והזה והזה, מאיפה אתה יודע, תוכה, וואלה, מגניב, רעיון מגניב, ללמוד תוך כדי הדרך לעבודה. כל הזמן, כל הזמן. אני מאזין הרבה לפודקאסטים, אבל גם זה... גם פודקאסטים, ברור, זה גם וגם. כן, בוא נגיד עכשיו, נכנסת למנכ"ל חברה. כן. איך קורה התהליך של כניסת מנכ"ל חדש לחברה? האמת שאני עונה על השאלה אותי הרבה פעמים בימים האחרונים, כי אני בהצעות ופגישות, אז שואלים אותי מה הדבר הראשון שאתה עושה. אני חושב שהדבר הראשון שאני עושה, והכי חשוב, זה להבין מה המבנה הארגוני, ומי האנשים בתוך העסק. מי האנשים שאתה צריך אותם קרוב לחזה, מי האנשים שהולכים להניע את הרעיונות שלך, ואני קודם כל הולך פוגש את כולם, אחד אחד. לא את כל החברה אחד, אבל את האנשי מפתח, בעיקר אחד אחד, עם החברה גדולה, אם היא קטנה, אז את כולם אחד אחד, אחרי זה אתה מבין את המוצרים של החברה, אחרי זה אתה מבין את קהל היעד של החברה, ואחרי שאתה מבין את כל זה, יש מה שנקרא, לי יש איזשהו קליק כזה, טמפלט שלי, להבין שנייה אחת, מה הריסק מנג'מנט, מה הדברים ריל טיים דחופים כרגע, ומה אני יכול לטווח הרחוק. ומפה אתה מתחיל לבנות את התוכנית הראשונה שלך. אבל באמת הכלל הראשון זה האנשים. לא רק להכיר אותם, לא רק אני יושב והם ברעיון אצלי, נעים מאוד, אני המנכ"ל החדש, בוא תספר לי עליך, הוא גם יכיר אותי. והוא לא יכיר אותי בסקילים שלי או ביכולות שלי, הוא יכיר אותי מי זאת אשתי ומי הילדים שלי, וואלה. ומה אני אוהב ומה אני שונא, כי הוא צריך לדעת מי אני והוא צריך ללכת אחריי. ואנחנו נעשה שיחה פתוחה, ואני גם מוכן שיהיה בירה על השולחן. וזה הדרך הנכונה לבנות. אנשים יצאו החוצה והם לאט לאט יתחילו להיות איתך בתוך התהליך הזה. ואל תטעה, לא כל הבעלים והמנכ"לים מסכימים איתי בתוך זה. כבר ראיתי בהרבה מחלוקות עם מנכ"לים ובעלים שמאמינים שהרעיון הוא מה שחשוב, ולא האנשים. הייתי בפגישות עם מנכ"לים ובעלים של חברה שאומרים לא, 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 המוצר זה האישיו, זה לא משנה האנשים. ואני לא מסכים עם זה בכלל. אז קודם כל האנשים. קודם כל האנשים, אחרי האנשים, זה הדברים הטכניים להבין באמת. אני יכול להגיד לך שלדוחות הרווח וההפסד ולמספרים לדיטלס, אני נכנס בסוף. וואלה. בסוף, להבין מה המספרים של החברה, זה פחות מעניין. אחרי שאתה מבין איך לעבוד, שער הדרך היא מאוד מאוד קלה. אני חושב שמשם הדברים מתחילים. ואתה צריך גם כמנכ"ל סט של כלים, מנעד של כלים מאוד רחב. אני תמיד אומר, יש מנכ"ל הוא תפקיד מאוד שונה מכל התפקידים. עכשיו אתה תגיד, נו ברור, אז לא תמיד מבינים למה. כשאתה עכשיו נניח נציג שירות, אתה מוכר משהו או נותן שירות, פתאום קודמת להיות מנהל צוות של השירות או של מחירות. אתה עדיין עושה את אותו דבר, אתה באותו הסקיל. פשוט רק התפתחתם, יותר סמכויות, יותר השעות. נכון. ועכשיו אני מעלה אותך ואתה מנהל מרחב, אתה עדיין עוסק בתחום המחירות, ועכשיו אתה סמנכ"ל מחירות, אתה עדיין בתחום המחירות. כשאתה מנכ"ל אתה הכל. כן. אתה שיווק, אתה כספים, אתה מחירות, אתה גם להחליף את המרצפות של הזה, והשירותים, ולמה אני אגר הנתקיעה. אשכרה, וגם נכון. האסטרטגיה, אתה נוגע בהכל, ואז אתה אומר, רגע, איך יכול להיות שאתה נוגע בהכל? מה, אני מבין גם בשיווק, גם בכספים? ברור שלא. מה, אני מבין גם בהבטחת מידע וגם בסיסטם? לא. הדבר הזה מחייב אותך לאנשים חזקים, טובים, שאתה מאמין בהם, שהם מתקשרים לך את הדברים, ואז אתה מקבל את ההחלטות הנכונות ביותר, על סמך הרבה היגיון. עם הזמן, אתה פתאום מתחיל לפתח הבנה בהרבה מאוד דברים. יש לך הרבה סקרנות. אם תדבר איתי על כל מיני נושאים, אתה תראה שאני בקיא בהרבה מאוד נושאים, והסיבה היא, כי אתה נוגע בהמון המון תחומים. כן. אז הבקיאות שלך גודלת. אתה צריך להבין בכל תחום שאתה נוגע בו, או שרק למדוד אותו? אני סקרן, אני אוהב להבין בכל תחום. אני אף פעם לא אומרים לי איזשהו משהו, ואני אומר, תרוץ, אני תמיד מנסה להבין, אני שואל את השאלות הנכונות, צריך לדעת לשאול שאלות נכונות, ולקבל החלטות, אני חושב שהן מושכלות. הרבה אנשים אומרים שהם מאוד מאוד, אני נתקע לאורך השנים, מטבע הדברים, פיתרתי וגייסתי לא מאות, אלא אלפים של אנשים לאורך השנים. אני בערך מגיל 25 מנהל בצורה כזאת או אחרת. ותמיד אנשים אומרים, למה אני לא מקודם להיות מנהל? למה, מה, לא רואים אותי? אני האיש מחירות הכי טוב, אני האיש טכני, למה אתה צוחק?
למה צחקת? כי רציתי להגיד? לא, חשבתי, הזדהית עם משהו. אני הזדהיתי, אבל תכף אני אגיד. למה אני לא מנהל? למה אתם לא מקדמים אותי, לא רואים אותי וכו' וכו'. ואנשים לא מבינים דבר אחד מאוד מאוד פשוט. אני לעולם לא קידמתי אדם לתפקיד כי הוא רוצה להיות בתפקיד. אין חיה כזאת בכלל. אני שמח שאתה רוצה להיות בתפקיד. אבל כדי שתהיה בתפקיד, אתה צריך להיות כבר התפקיד. זאת אומרת, ברגע שאתה תהיה כבר התפקיד, ואני אתן דוגמה. נניח ויש מוקד תמיכה, שנותן תמיכה טכנית, אנשים טכניים. אבל יש שם בן אדם אחד שמגיע לפני כולם, והולך אחרי כולם. וכשמישהו בבעיה, הוא עוצר את העבודה שלו כי הוא לא מעניין, והעובד שלידו מעניין. וכשהוא צריך עזרה, אז הוא ייתן, והוא מקור ידע עבורם. וכשעובד אחד קורא לו משהו בבית עם האישה או עם הבעל, הוא יבקש שנייה לעצור וללכת לשבת איתו ולנחם אותו ולחבק אותו. וכשיש הלוויה לעובד לידו, הוא יהיה בהלוויה. עובד כזה, הוא לא צריך להגיד אני מנהל, הוא מנהל, לי זה רק להחליף את הטייטל, לתת לו משרד ומשכורת, זהו. ככה מקודמים אנשים לא מבינים את זה. וואלה, נכון, אהבתי. והרבה מאוד אנשים לא מבינים את זה. אז שאלתי איך אני מתקדם בכל מקום שאני נמצא ואני זאת בתפקידים, אני פשוט עושה את התפקיד, שאני רוצה להיות בתפקיד הזה, פשוט. בלי לשאול שאלות, אני לא שואל אותך. אני תחתיך, אני רוצה תפקיד, אני כבר אהיה התפקיד הזה, מראש. אם חבר'ה צעירים יבינו את זה, לדעתי העתיד שלהם יראה הרבה יותר טוב. כן, זה... אהבתי ממש. לא חשבתי על זה ככה. מגניב. לגמרי. מגניב. חוזר רגע אחורה. אז אמרנו שאתה נכנס עכשיו לחברה, זה קודם כל האנשים. אמרת, אתה יושב איתם ראיון, אתה לא מאמין בדיסטנס? הם לא חברים שלי, נקודה. כמו שהבן שלי הוא לא חבר שלי, הוא הבן שלי. אבל יש רגעים שצריך, לא, זה שילוב. הסמנכלים שלי, הדיסטנס כמעט ולא קיים. אבל יש קווים ברורים מאוד. זאת אומרת, וככל אין ברירה, ככל שהתפקיד ממך מתרחק, כשהגעתי לאקסיטיו, בניתי אותה ממש, מה שנקרא מלמטה, ופתאום באיזשהו שלב כבר הפסקתי להכיר את כל העובדים, כי כבר יש בינינו סמנכ"ל ומנהל ועוד מנהל וכו', ופתאום מגיע עובד תמיכה, שאני בכלל לא מכיר אותו, אז אני פוגש אותו במסדרון, אז הם כבר בעצמם מתביישים לבוא להגיד שלום, כי יש בינינו הרבה מנהלים. אני מנסה תמיד לפתוח, ותמיד בקפה ולצחוק ולדבר, אבל אני חייב להיות קווים, חייב להיות קווים. אני יכול להגיד לך שאני נפלתי למקומות האלה, ובגלל זה אני חושב שהשאלה שאלת עכשיו היא שאלה מדהימה, כי אתה יכול ליפול למקומות האלה, ולפעמים אני מצאתי את עצמי יותר מדי נגיש, ואז המשרד שלך הופך להיות תחנת רכבת. כן. נכנסים, אתה לא יכול לעבוד, תפקד. ואז פתאום לא רק שאתה בדיסטנס, אתה כבר נותן מכה בשולחן, אתה אומר חברים, אני חייב לעבוד, וסוגר את הדלת. צריך להיות דיסטנס, אבל זה צריך להיות מאוזן. אתה יודע, העולם ההייטק שינה את זה מאוד. פעם מנהלים בעולם התעשייתיים היו מאוד מאוד, מאוד יותר, אתה יודע, למדתי את זה בלימודים שעשיתי, זה כאילו הגישה הוויבוריסטית, שהאמינו שיש לך מסגרת שעות, וצריכים לנצל אותה עד הקצה, אתה להוציא את המיץ ממך. מהעובד. מהעובד, המנהלים האמינו שצריך להוציא את המיץ, יש לך מסגרת שעות, אתה תיתן לי בשעות האלה. כן, כל מה שצריך. אני אגמור אותך. כן. ואם אתה רוצה אותי פעם משכורת, אז אתה תיתן לי עוד 10 תחומים שאתה תיתן לי פרודוקציה. עולם ההייטק הכניס פסיליטי. נכון. הכניס למידה, הכניס הכשרה, הכניס לימודים, הכניס לתת לעובד מרחב. אם היית בא לאקסיטיו, היית באקסיטיו בעצם. אז ראית את המשרדים, ראית את המרחבים, ראית את חדר הישיבות, את ההרקולס, ראית את הגודל שלו. הליכונים. הליכונים, וספרים, ופינת זה, וקפסולות. בכל מקום גם פינת ישיבה, נכון, הופעות כאלה. ומה זה פינות ישיבות? זה לא מנוחה, הם יושבים, מדברים ביניהם, הם מדברים על עבודה. כן. וספרים לקרוא, והשראה, ואם היית בא בשעות אחרות, אתה רואה שם הכשרות, אנחנו מביאים ממייקרוסופט, ומביאים גנאי, וכל מיני חברות. אתה בסוף מבין שיש פה בני אדם, שככל שתטפח אותם יותר, החברה תכפיל ותשלש את עצמה, ותביא הרבה יותר תוצאות. מי שמבין את הדבר הזה, א' יהיה המנהל הכי טוב שיש, זה לא משנה מנכ"ל, מנהל הכי טוב שיש, והחברה תגיע למקומות הכי טובים שיש. זה האמונה הכי גדולה שלי. אוקיי. אז אני, כמו שאמרתי לך בהתחלה, אני בעצם ניצלתי את הרעיון הזה, לנצל אותך מה שנקרא, ואת הידע שלך, בשבילי. כמו שאתה יודע, אני זמן חופשי כרגע. אז אני הכנתי פה שאלות. יאללה. שאני רוצה לשאול אותך בתור מנכ"ל ובתור מנהל, שאני בטוח שאם זה משהו שמעניין אותי, זה גם מעניין עוד הרבה אנשים שצופים בזה, ומי שיראה. אז קודם כל, לגבי ניהול זמנים. איך אתה מנהל את הזמן שלך ביום יום בלו"ז של מנכ"ל? אני חייב להודות שפתחת בשאלה שאני הכי לא טוב בה. אני הכי גרוע בה. בגלל זה זו שאלה קשה. אז קודם כל, למנכ"ל יש מעטפת מאוד מאוד גדולה, יש סמנכ"לים סביבו, יש עוזרת אישית, ויש מנהלת כספים, ויש, ואני חייב לומר שהדבר הזה עזר לי מאוד. זאת אומרת, אני תמיד אמרתי לעובדים שלי, תנו לי בראש,
אם אני לא עונה, תכנסו לי במשרד, תפקו לי למי שכפוף אליי באופן ישיר. כן. אז זה עוזר לי לנהל את הזמן. עם השנים התחלתי קצת להתייעל בזה, אז אני משתמש בהמון כלים, קודם כל כלים טכנולוגיים, מצאתי את השיטות שלי שנוחות לי מאוד, אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב, כותרת אחת, אני קנאי מאוד לזמן שלי. אני לא אתן, ראית לפני שנכנסנו פה לפודקאסט, הסתכלתי בפלאפון, זה כדי לראות מה הדבר הבא שיש לי, ולדעת מסגרת זמנים שלי, מתי אני צריך לצאת. כן. אז השעון מעורר אמור לצלצל לי. אז הכנסנו המון כלים, למשל, אם זה ישיבה, אז בישיבה אומרים, מי מנהל את הישיבה, מה מטרת הישיבה, מה המטרה הרצויה, כדי שהישיבה תהיה מאוד ממוקדת, וכשמגיע המועד, אם צריך הערכה, אז אומרים, צריך הערכה, ואם לא הולכים הביתה, מסיימים את הישיבה. אנשים יושבים מולי בתוך פגישות, אז יש לי שעון מעורר בסוף הפגישה, נגמר הפגישה, נקודה, אני חותר לסיום, ואני מאוד כאן על הזמן, אני לא מוכן לבצע כל פגישה, סתם אם אתם זוכרים, אז מערכת היחסים שהייתה בינינו, התחלתי אני איתכם ועברתי לעידן חכימי, בסמנכ"ל פיתוח עסקי, כי אני קנאי לזמן, הוא אחראי לשיווק, עכשיו אתה שואל אותי, אני מת להיות איתכם מערכת יחסים, אני אוהב שיווק, אני רוצה לדעת מה אתם רוצים לעשות, ואני רוצה לדעת איך אתם עושים, ואין ברירה, אני חייב לסמוך על האנשים, ואני חייב שזה יעבוד, ואתה צריך מה שנקרא רק מלמעלה לבקר את התהליך עצמו. ניהול זמן, אני חושב, זה אחד מהדברים הכי קשים לכל המנכ"לים, וכל המנהלים, לא משנה איפה הם. וזה כמו זוגיות, או כמו חזרה בתשובה, זה עבודה אינסופית עם עצמך. עבודה אינסופית. יש כלים שאתה משתמש בהם? כלים טכניים, חוץ מקלנדר של... יש כלים טכניים, אני משתמש עם טודויסט, לא טודוליסט, טודויסט, האיקון האדום, לעשות את המשימות שלי ואת הפרויקטים האישיים. בתוך אקסיטו יש לנו פלטפורמה ענקית של החברה עצמה, של ניהול קריאות וכו', זה דברים יותר גדולים, ואני חושב שקלנדר זה נשמע מאוד מאוד אנמי, לא כזה אנמי, אתה יודע לעשות בו את הפעולות כמו שצריך, זאת אומרת, אם אתה יודע לשים את המשימות ואיך לשים וזה, אני הפכתי להיות פריק של סדר וניהול, לא תמיד זה עובד, אני נכשל הרבה, החוכמה היא להמשיך, התמדה, לא לעצור, לא להתייאש, לא הצלחתי, סבבה, לא עמדתי בזמנים, אבל יש מסגרת, אז המסגרת זה יעבוד. שמור את השלד, אל תעמוד בזה, אבל יש לך שלד. כן, אוקיי. מקווה שזה עונה. כן, זה עונה, זה עונה. יש, אתה משאיר זמן בלוז לבלת"מים ודברים כאלו, שאתה לא מתחשב בזה. זה היית צריך לדבר עם העוזרת האישית שלי. הייתי מתעצבן, למה היא שמה לי 5 דקות בין לבין. כן, אני יכול להגיד, אני באופן אישי הייתי סוגר בלוז, למשל, לפני 9:30 לא לקבוע פגישות. כי בבוקר אני מכין את היום שלי, אני נכנס ליומן, אני יושב, מסת הקפה, וכן, אני צריך להתעורר. צריך להיכנס למשרד, אני צריך להבין מה קורה, צריך להגיד שלום לעובדים. כל בוקר, הנה אני אומר את זה, זה מצולם, כל עובד שהיה תחתיי בכל מקום, יגיד לך ש99% מהמקרים אני נכנס ואני עושה סיבוב בכל החברה, ואני אומר שלום לכולם. וואלה. ל85% מהעובדים, את מי שאני תופס בבוקר. כל בוקר. כל בוקר, קבוע, הנה זה מצולם. נכנס לכולם, בוקר טוב, מה, ואני גם שואל שאלות, ואני עובר אחד, ואם זה דמויות מפתח, אני שואל על פרויקט כזה או אחר, הסיבוב הזה לוקח לי בסביבות 20 דקות, עד שאני מגיע למשרד, ואז אני יושב, ואף אחד לא מדבר איתי, יומן, פגישת בוקר, יש את העוזרת, יש את המנהלת כספים, בודק את התוכנית, קובע את הלוז, מוריד דברים מהלוז, מחזיר דברים ללוז, כן, קבוע, זה הכי חשוב. השלד, אסור לך לשנות אותו. כן. אני חושב שזה מתכון להצלחה. אם יש לך שלד, אומר התמדה, שלד זה חלק שיש לך שלד קבוע, יש לך איזה טמפלט שאתה לא מזיז אותו, גם אנשים אוהבים את זה. אנשים אוהבים את זה, מאוד מעריכים את זה. שאתה קבעתי איתם פגישה, והיא קבועה ביומן, גם אם היא בעוד שבועיים ואנחנו עמוסים. הם מאוד מאוד מעריכים את זה, שהדברים לא ספונטניים ואונגוינג. ועוגנים בלוז, דברים מה זה אומר? מה זאת אומרת? זזים. לא יודע. דברים שלא, זה מה שאמרתי. כמו ישיבות צוות, קבועות, או... סופר חשוב. זה משהו שהיה לכם, כאילו? כל הזמן. כל הזמן? יש לי בימי ראשון, תמיד היה לי גם את הפגישה עם הדירקטוריון, יש לי פגישה עם מנהלת כספים, יש לי פגישה עם העוזרת, יש לי פגישה עם סמנכ"לים גבוהה, כל יום שלישי לנו, הזזנו לראשון, סיור מוחות, אנחנו באים לפגישה מאוד ממוקדים, אנחנו רוצים לדבר, כל אחד עם הסעיפים שלו, זה גם מוציא קצת גם מהשגרה לפעמים, אני לא כזה יקי, לפעמים שאני רואה שהפגישה זורמת, יש צחוקים, לא רק שאני לא שם לב לזה, אני שם לב לזה ואני מאפשר את זה, כי אנשים, אנחנו לא רובוטים, אתה רוצה קצת את האווירה, ולפעמים אפילו אני מארגן פגישות שהן ישיבות, שאני אומר לכולם שהם בסימן משהו מסוים ואין להם שום מטרה. אני פשוט רוצה לשמוע את כולם, שהם ידברו, לצחוק, לשתות קפה ביחד, ולחזור לעבודה של איזה מהות ענקית. אתה יודע איפה אני אומר למנהלים, ישיבות הנהלה. וישיבת הנהלה היא בערך בסביבות ה-13-14 איש, בערך פלוס מינוס, עם כל המנהלים וכולם.
ואני אומר, חברים, אין היום מהות לישיבה. כל אחד שיעלה מה קורה אצלו בצוות, אתגרים, זה מדהים. כמה החלטות מתקבלות שם. כל אחד אומר, שמה, אנחנו מבצעים עכשיו את המיגרציה של פה, ופה יש לנו איזשהו אירוע הבטחת מידע, טיפלנו ככה וככה. ופתאום אתה רואה את הארכיטקט קופץ, אומר, רגע, אבל למה עשיתם ככה וככה? פתאום, אתה רואה מלא דברים נפסרים, רק תשב בשקט ותקשיב. אתה רואה את המערכת, קורמת עור וגידים, היא ננהלת, וכל השרשראות, כי הם לא תמיד מדברים אחד עם השני. זה כלים קטנים שהם חשובים, אני חושב, בעולם הניהול. כן. מה אמרתי, אנשים? נכון, בסוף הכל מסתכם באנשים, שזה, לפני שאני אעבור לשאלה הבאה, מעניין אותי מאוד. הספר שכתבת, והשיטת FVM, זה גם מדבר על תקשורת בסוף, ממה שאני קראתי את התקציר, האמת לא קראתי את הספר. נכון, הגיע הזמן שתקרא. כן. כולם קשה להם לקרוא ספרים, שמתי, אנשים לא קוראים ספרים, תמיד אין ספרים היום. אני התעקשתי להוציא אותו פיזית ולא דיגיטלית. אני מאזין. נכון, אני גם מאזין לפעמים בנסיעה, אבל משהו בי בספר, טוב, אני אולי... לא, אבל אני... זקן, חתייה. הספר האחרון שקראתי היה חשוב והתעשר, של נפוליאון היל. יש לי קעקוע שלו ליד. וואלה. של הספר הזה או של נפוליאון? לא, הניצחון הוא נחלת המתמידים, זה משפט שלו. שאני מאוד מאמין בו, המון שנים יש לי זה חלק מה שמוביל אותי בחיים. זהו. אז אני, האמת, לא מזמן הורדתי אפליקציה, נקראת עברית. עברית, זה אתר אינטרנט של הספרים, אני קונה מהם לפעמים. בדיוק. נכון, בעיקר דיגיטלי יש להם. כן, אז אתה יכול להזין שם ברכב, בזה. אז אני אוהב לקרוא ספרים, אני חושב שאתה נוגע פה בנקודה שהיא חשובה. למה כתבתי את הספר? אם תראה בעמודים הראשונים, יש הקדשה לאנשים שעומדים אחרי הספר, ואחרי זה החלק השני, כתבתי שם שהרעיון שלי בספר הוא להשאיר משהו אחריי, להשאיר איזשהו חותם, ולהשאיר איזו מתנה, בעלת ערך לאנשים. אני חושב שספרים יש בהם הרבה ערך, ואנשים לא מבינים את זה. גם אם סתם תקרא רומן, אתה תקבל ממנו ערך. אני לא בהכרח הולך לקרוא ספר עכשיו, בנושא שמעניין אותי. אבל יש אנשים שמעניינים אותי. אז אני הולך לקרוא את הבן אדם, והוא כתב ספר בכלל על משהו שלא מעניין אותי. אני הולך, אני קורא, ואתה מקבל המון ערך. כמו שאמרתי לך, רוברט קיוסקי, עמוד 140 או 150, אני לא זוכר, שם איפשהו. כן. הרגע הזה שינה את חיי מקצה לקצה. כנראה שאם לא הייתי קורא אותו, הייתי במקום אחר היום לחלוטין. וואלה. חד משמעית. אני זוכר את הרגע הזה, סתם שתבין, באותו רגע זה היה 1:30 בלילה, הבן שלי היה תינוק בלול, קורן. אשתי ישנה לידי, גרושתי היום. ישנה לידי. אני בחובות של החיים. אני קראתי את הרגע הזה, קמתי, אמרתי, אני הולך להיות איש מחירות, אני מרים טלפון, עבדתי במשאית של חלב, באותה תקופה, היו צריכים להפוך אותי בשעה 1, שעה 1:30, לא זוכר, ללכת לעשות את המסלול, להוריד סחורה, ואני מתקשר למנהל שלי, שהוא בחברים שלי בפייסבוק, הוא בטח יראה את זה, אז, ואני אומר לו, אני מתפטר מהעבודה, ואני תגיד מה, אתה נורמלי? אני מתפטר, מגיע לי יותר מזה, אני מתפטר, אני יוצא לדרך חדשה. זה טיפשי, זה נשמע טיפשי, זה נשמע מטומטם, זה יש לך פרנסה של הבית. היה עוד יותר קשה, קרו עוד יותר צרות, כי אתה עוזב את העבודה. כן. אבל בסוף אתה יוצא על דרך המלך, איפשהו, שם, הגיל 26, 7, 8, משהו קרה, העולם משתנה לחלוטין. אני מאוד מאמין בספרים, ולכן כתבתי ספר. הספר עצמו מבחינתי, אני בדיוק מסיים את הספר השני שלי, עכשיו אותו על עולם הניהול. הספר הזה, אני בסוף לא המצאתי את הגלגל, הרעיון של FVM, זה לבוא ולקחת משהו שהוא ברור מאליו, לחבר אותו, לייצר איזשהו מודל שאנשים יבינו שהם חייבים להתייחס לדבר הזה. ואם אני צריך על משפט אחד להסביר מה זה מודל FVM, אמנות השפעה, אנשים חושבים שאמנות השפעה זה מטוטלת, זה לא מטוטלת, זה תקשורת בין בני אדם, זה ניהול, זה גם זוגיות, זה גם חברות, איך להתחבר לאנשים מהר מאוד. FVM בסופו של דבר, שלושת האותיות זה F, זה feeling, זה מה אני מרגיש בפנים, V זה visibility, זה הנראות שלי, מה שאתה רואה עליי, וההם זה message, מה שיוצא לי מהפה. אני טוען שאם אתה לא שולט בשלושת הדברים האלה, אתה לא תוכל להצליח בחיים. ופשוט מאוד, למה? בכלל. אתה לא יכול להצליח בחיים, נקודה. אתה חייב לשלוט בזה. למה? אם אתה תגיד לי עכשיו, תמיר, סתם תגיד, אני בן אדם מאוד מאוד עשיר, אתה יודע, אני מיליונר, הייתי עם זה, יש לי $80 מיליון. אני רואה הרבה כאלה ביוטיוב, ואז אני רואה שהחדר מאחוריהם מתקלף. אז איך אתה מדבר איתי על מיליונים? לא יכול, זה לא מסתדר. ואתה לא יכול להיכנס לפי הפונטו. בסדר? שנת 99, זה לא עובד. לא שיש לי שום דבר רע עם בן אדם שקשה לו הפוך. אני חושב שמשם מצליחים הכי טוב. אבל אם אתה לא מסתכל לאמת בעיניים, למקום האמיתי שלך בחיים, ותהיה, כן, אני מאוד מעריך בן אדם שיגיד לי, אני לא מצליח. אני אעטוף אותו, אני לא אעזוב אותו כדי שהוא יצליח.
אז הוא לא יצליח, הוא יישאר באותה נקודה, הוא פשוט ידרוך במקום כל הזמן, הוא חייב להסתכל על האמת בעיניים. אני אומר ש-FVM, ואני ראיתי את זה במיוחד בעולם המחירות, ראיתי אנשי מחירות שהם, ומנהלים גם, שהם עומדים מול לקוח, מנסים למכור לו ולמכור, הם לא מצליחים, הם מדברים יפה. הם מדברים יפה, הוויזיביליטי, הנראות שלהם נראה טוב, אבל משהו הצד השני, הלקוח לא מאמין להם, לא מאמין. אתה מכיר את אלה שאתה מרגיש שהם חרטטנים? כן. שהם משקרים אותך? נכון. משהו לא מסתדר לך. אתה לא טועה, אתה לא טועה. אנחנו זה כמו חיה, זה כמו כלב. אתה מכיר את זה שכלב נובח עליך, אם אתה בא ועושה לו ככה, ואתה באמת לא מפחד, הוא יברח, אבל אם אתה מפחד ועושה לו ככה, הוא ימשיך לדבוח עליך, הוא יאכל אותך. כן. כי הוא מריח אותך, יש לו... הוא מרגיש אותך. גם לנו יש אותם יכולות חייתיות, וכשבן אדם ישקר אותך, אתה מרגיש את זה ישר. אז אני בספר מלמד, שאתה אומר משהו, אתה חייב להאמין בו מפה. זה חייב לבוא מתוך האמת שלך. עכשיו, אני אומר, אל תשקר. אבל אם אתה לא רוצה שאנשים ידעו לך משהו, תצניע דברים, אבל אל תשקר, תצניע דברים. וזה חייב לבוא מבפנים. וכשאני בא ואני מספר לך איזה משהו, אני רוצה להיות איתך מאוד אותנטי. אני אגיד את האמת. אני אהיה איתך אותנטי. אחר כך גם הגוף שלי הוא כמו רשם קול. הוא מעביר את שפת הגוף שלי. אז אתה תראה את שפת הגוף שלי, אתה תראה איך אני מדבר, אתה תראה איך אני זז, אתה תראה את העיניים שלי. אתה לא קורא שפת גוף, לא למדת שפת גוף, ואתה עדיין קורא את השפת גוף שלי טוב מאוד. מרגיש שזה... ובסופו של דבר גם המילים שלי, אם אני אתבלבל, אם אני לא שומר על גרסאות, אז אני בא ולמד אנשים, תלמדו לשלוט ב-F, ב-V וב-M שלכם, ואתם תצליחו הרבה יותר, כי אתם תתחברו לאנשים, אתם תרתמו אנשים, אתם תצליחו בכל מקום שתהיו, ואז מגיעה אומנות ההשפעה, וזה מה שאני עושה בספר, אני מלמד שם גם שפת גוף, גם לשלוט בפנים על הווייב שלך, על הרגשות שלך, וגם איך לדבר. אני מלמד שם המון טכניקות, איך לרתום אנשים, איך להוביל. הספר הזה מדבר על ניהול ועל תקשורת, ואני מדבר שם על אשתי, ואני מדבר על הילדים שלי, ואני מדבר על מלא חוויות ניהוליות שחוויתי, וגם על העבודה שלי כמנכ"ל. ואני קיבלתי הודעה מאיזה מישהי מדהימה, שהיא גרושה עם כמה ילדים, אני לא זוכר, 2 או 3 ילדים, כתבה לי מייל כזה ארוך, והיא כתבה לי משפט שאני, אתה יודע, אני אמרתי לעצמי, דיני בעולם הזה. היא כתבה לי, אתה הצלת לי את החיים. אני התגרשתי, עברתי תקופה מאוד קשה, אני בבית, אני בתוך חוויה איומה, וגרמת לי קודם כל לצאת לעבוד, להגיד שזה אפשרי. ואז שאלתי אותה, למה? מה היא צריכה בספר שלי, שגרם לצאת לעבוד? היא אמרה, הבנתי שיש לי את 3 הדברים האלה, דבר אחד לא היה לי, לא היה לי מוטיבציה, אם אני אצא החוצה, אני עף על השמיים. כן. והיא פשוט יצאה החוצה לעבוד, מה קורה איתה? אני לא יודע, אבל היא יצאה... אבל אם היא רשמה, זה סימן טוב. למה אני הצלחתי כמנכ"ל בהייטק? עזוב את אקסיטי, גם לפני כן, עבדתי בוואן, גם התקדמתי ועשיתי... למה זה קרה? כי אני מבין FVM, כי אני מבין בני אדם. בכל מקום שתשים אותי, אתה תראה אותי מקודם או מגיע לתפקידים הגבוהים ביותר. אם אתה לא יודע להבין אנשים, אם אתה אומר, אם אני יושב מול בן אדם ואני לא יודע להניע אותו למשהו, אז יהיה לך קשה מאוד להצליח גם כעצמאי, גם כשכיר. אני בכלל, אני נגד כל העניין הזה של תהיה רק עצמאי, ואל תהיה שכיר, חרת בלבן. פשוט גורמים לאנשים להיות אומללים. לחבר'ה צעירים בבית להיות אומללים. תעשה מה שאתה אוהב. מי אמר שבשבילך להיות עצמאי זה הדבר הנכון? נכון. מי אמר את הדבר הזה? אולי כשכיר אתה יכול להגיע להיות מנכ"ל החברה הכי טובה בעולם, אבל אתה צריך את הבעלים, את הדירקטוריון, את היזם, את האיש שיהיז יותר ממך, ואתה יודע לנהל אופרציה, ואתה תהיה בן אדם מאוד מאוד עשיר, ואתה תקנה נדל"ן ותצליח בגדול. ואם תלך להיות עצמאי ולא מתאים לך להיות עצמאי, אתה תתרסק. נכון. או שמספרים לאנשים, תלכו לשוק ההון. אתה יודע כמה כסף אני הפסדתי בשוק ההון בתחילת הדרך, עד שהפכתי להיות, אני שוכר כבר אולי איזה כמעט עשור, מעל עשור. היום אני סוחר מאוד מאוד רווחי, אני חושב שאני אחד הסוחרים היותר רווחיים, אני יכול גם לא לעבוד, ואני חי רק משוק ההון, ואני סוחר דיילי, אני סוחר יומי. כן? וזה סכום מאוד, זה מאוד מאוד מסוכן, מאוד. כל אדם ששואל אותי, תמליץ להיכנס, התשובה היא לא. התשובה היא לא. לקח לי המון זמן, והפסדתי הרבה כסף, עד שהגעתי לנקודה שאני נמצא היום. אבל אנשים ברשתות אומרים, כנס, רוצים לעשות מיליונים. חרת בלבן. אתה לא עושה מיליונים בשוק ההון בשנייה וחצי, כי ראית סרטון ביוטיוב. תתכונן, הנה אני אומר את זה, בוודאות, מוחלטת, ב100%, אם מי שיגיד אחרת הוא שקרן. אתה נכנס לשוק ההון, תכין לעצמך כמה עשרות אלפי שקלים שאתה הולך להפסיד אותם נקודה, זה שכר הלימוד. אין דרך אחרת, אין דרך אחרת. אני הפסדתי, אני ראיתי 100,000 שקל נמחק לי ביום, בזמנו אז. ההבדל ביני לבין אנשים אחרים, שלא קרה כלום למחרת. קמתי הבוקר, השמש זרחה, המשכתי את היום, לא נפלתי,
המשכתי, למדתי, דמה, כסף קטן, דמה, והיום אני סוחר בסכומים מאוד מאוד גדולים, ואני עושה סכומים של אלפים, ולפעמים גם יכול להגיע גם ל-15, 16 ו-17 אלף שקל ביום, ולפעמים גם אני מפסיד סכום כזה. בטוטל, בסוף החודש, אתה רווחי מאוד. כן. ולכן אני חושב מה הייתי רוצה מסר אחד לאנשים, לחבר'ה צעירים, וזה הכי חשוב אני חושב, לא כל מה שרואים ברשתות, גם בפודקאסטים, וגם בסרטונים, וגם בסטורי, בטיקטוק, סליחה, אני אהפוך את זה. רוב מה שרואים הוא לא נכון. לא עובד ככה, לא עובד ככה. צריך לעבוד קשה, ולהתמיד, ולאהוב את מה שאתם עושים, וללכת מפה מהלב, ולהבין שאתם הולכים להיחשל, ורק האנשים שמצליחים, זה כאילו קלישאות שחוזרות בכל מיני סרטוני מוטיבציה, אבל זאת האמת, כן. זאת האמת. אתה צריך להיחשל עוד פעם ועוד פעם, כמות הסתירות שאני חטפתי בחיי, לא סתירות, אגרופים ובעיטות, הן אינסופיות, וכשמישהי יהיז לבוא ולהגיד לי, לא יודע מה, כפית של זה או משהו כזה, כנראה שזה פעם אחרונה שאני אפגוש אותו בחיים שלי, כי אין לו מושג על מה הוא מדבר בכלל, אולי רק אשתי, הנוכחית, וגרושתי הקודמת, שהם איתי, מה שנקרא ב-20 שנה, מבינות באמת כמה אגרופים חטפנו כדי להגיע לנקודה הזאת. זהו, אני חושב שאחת הבעיות ברשתות החברתיות, זה דווקא זה שאתה רואה גם אם זה נכון וגם אם לא, נשים את זה בצד, אתה רואה את הסוף של התהליך. גם אם אתה רואה מישהו שזה נכון, שהוא עכשיו מיליונר, הוא חופש כלכלי, הוא לא עובד דקה, אתה רואה את הסוף של התהליך. נכון. כי גם הוא יותר מעניין להראות את הסוף של התהליך, מאשר להראות את הדרך. נכון, מדויק. לכן אני אומר, לפעמים, שאשתי הייתה צעירה בהתחלה, אז היה תקופה שעבדתי מאוד מאוד קשה, סביב השעון וכו' וזה, אז היא אומרת לי, כולם נהנים, כולם יוצאים, כולם עברה באינסטגרם, אנחנו, עכשיו היינו בשוויץ, עכשיו היינו בזה, כאילו, מה זה כולם נהנים, כולם יוצאים, היינו במלא, לפעמים גם ממחזרים את התמונות, כאילו, תרדו שנייה אחת לקרקע, תחזרו שנייה אחת למציאות, והמציאות היא מדהימה, היא מושלמת, אנחנו נמצאים בעידן מדהים, עידן שכל האפשרויות פתוחות, מי שחי בעידן הזה, זה העידן הכי יפה, אני חושב, מבריאת האנושות, צריכים ליהנות ממנו, אבל באמת, תלכו עם הלב, תתחילו מה שאתה אוהב. אני לעולם לא קיבלתי עובד לתפקיד, שהוא דיבר איתי על כסף, יש כאלה באים לשבים, למה באת להייטק? מה זאת אומרת, יש פה כסף. הסיכוי שהוא יתקבל הוא 0. הנה אני אומר, ב1,000,000%. לא משנה לי גם אם יש לו יכולות, הוא לא יתקבל. או מישהו שאומר, למדתי את התחום הזה, כי חבר המליץ לי שתחום התקשורת, נטוורקינג, זה תחום תענוג, וזה, הוא לא יתקבל לתפקיד בוודאות. אבל אם אני אשמע אותו, מספר לי בפשן, על איך הוא בנה בבית, הקים שרתים, ואיך הוא בנה איזשהו מכונה וירטואלית, ואיך הוא בנה איזה machine learning, ואני אראה את התשוקה שלו, ואני אראה את העיניים, לא אכפת לי אפילו אם הוא למד. הוא שווה לי הרבה מאוד כסף, כי את זה קשה למצוא בחוץ, כן. ואני אשלם לו הרבה מאוד כסף, ואני אשקיע עליו ים לימודים והכשרה, ואני אשים אותו בעמדה הכי משמעותית בחברה, כדי שהוא יצמח, והוא יגדל ויביא את התוצאות טובות, וזה העובדים הכי טובים. וזה האנשי אמון שלי שהולכים איתי דרך ארוכה, ואני תמיד דואג לשמור עליהם קרוב ללב. כן. מה ההבדל בין, לפי דעתך, בין חברה שהיא מצליחה, גדולה, מתפוצצת, בוא נגיד, בין החברה שאקסיטו הייתה, שאתה הגעת אליה, לבין איפה שהיא היום. בין חברה מצליחה מאוד, לבין חברה שהיא קטנה והיא לא מתרוממת. שאלה טובה. אני לא רוצה למחזר את כל מה שאמרנו עד עכשיו, ולהגיד אנשים. בסוף הכל זה אנשים, כן. אבל קודם כל אנשים, אבל בהחלט אני חושב, אתה יודע מה, אני שנייה אקח את זה בסוף הראש של המערכת הוא קריטי. אם הראש חולה, כל המערכת חולה. ואם יש ראש בריא למערכת, וראש שהוא מהפכני, והוא פורט זרח, והוא ראש מאפשר, מי שמוביל את החברה, אז החברה היא תצליח בסופו של דבר. יש חשיבות מאוד משמעותית לעובדים, אבל גם בסופו של דבר למי שמוביל ומאפשר את זה. אני לא צריך להיות הבן אדם הכי חכם בעולם, אני לא צריך להיות הבן אדם עם הידע הכי גדול, אני צריך להיות בן אדם שמאפשר, יודע למצוא את האנשים הנכונים, ולמצב אותם במקום הנכון. ואני חושב שאנחנו בדור שאנחנו צריכים להיות גם מאוד מאוד, גם כמנכ"ל חברה, אתה חייב להיות מהפכן. אתה חייב לא לפחד, לא להעיז. לא לפחד, להעיז. לקחת החלטות שהן קשות ולפעמים מסוכנות גם. מסוכנות. סיכון מחושב, אבל עדיין לקחת סיכונים. ואני רואה הרבה מנכ"לים ובעלים שמפחדים לקבל החלטות,
והם תמיד חושבים על הבטוח ביותר, אז תמיד תהיה בתקרת זכוכית. כן. אף פעם לא תפרוץ אותה. אתה שואל אותי על חברות קטנות? קח חברה קטנה, לא משנה מה. חברה עם 6-7 עובדים, שהם הקימו חבר'ה רציניים, צעירים, בנו משהו, הם מאמינים בזה מאוד מאוד מאוד. אבל אז אני רואה אותם, שאני שואל אותם, מי המנכ"ל? אנחנו ביחד. מי מוביל את המערכת? כולנו. יהיה קשה לחברה מאוד להצליח. אין דבר כזה. צריך ראש אחד שמנהל את העניינים, מישהו אחד שמוביל, כל השאר בלי אגו, תנו לו להוביל, והוא מכתיב את הדרך. לא בהכרח מחליט הכל, יכול להיות שאתם משותפים, אבל מישהו אחד להחליט, ותמיד אם יש לי טיפ אחד לסטארט-אפים, לאנשים שבתחילת הדרך, הם רוצים את כל הקופה ביחד, אז אני שומע 33%, 33%, 33%, או 50-50, זה קשה מאוד. זה קשה מאוד, אתה יודע מה? 50-50. אבל אתה המנכ"ל, כן. ואני הסגן שלך, ואני הסמנכ"ל, ואני מאמין בו בדרך שלך, ואני אהיה פה לייעץ, אבל אני סומך עליך, ולהיות מנכ"ל גם, אני חושב שזה מקצוע. זה בעל מקצוע לכל דבר, כמו כל דבר, כמו שיש פה, את הצלם החתיך הזה פה מאחורי המצלמה, וכמו שיש אותך מנחה, וכמו להיות מנכ"ל, זה מקצוע, זה... כן, זה תפקיד. עם רוב הדברים שאני אמרתי לך פה, זה מקצוע שאתה חייב לעבור דרך. כשבן אדם אומר, אני הולך להקים עסק, אמרתי לו, פעם ניהלת? לא. איך יכול להיות שאתה הולך להקים עסק? מי ינהל את העסק? אתה מביא בעל מקצוע? לא, אני אנהל אותו. נגעת פעם בכסף? דוח רווח והפסד? אתה יודע מה זה ROI? אתה יודע מה זה רווחיות? אתה יודע מה זה רווח שולי? מה זה תפעולי? מה זה רווח תפעולי? אתה יודע שיווק? לא צריך להבין את שיווק, אתה מבין בכלל את החשיבות של זה? אתה יודע מה זה למכור? אתה יודע מה זה לעמוד מול לקוח? עשית פעם עסקת מחירה? אתה חייב לדעת מנעד מאוד רחב של דברים, אתה לא יכול להקים, איך אתה מקים עסק? אז אתה אומר לי שאתה לא מבין את כל זה, אתה נועד לכישלון. ואתה חושב שאפשר ללמוד את זה תוך כדי? כן, אבל אתה חייב להחזיק באיזשהו סט של כלים, או להביא לידך את הצלע השנייה והשלישית שלך. אתה חייב אנשים לידך שהם יביאו את זה, או תיקח יועץ עסקי, תיקח מלווה, תיקח אנשים לידך. אקסיטיו, היה לי גורמים בתוך אקסיטיו שיכולו לעשות שיווק כזה או אחר. אבל למה אנחנו מביאים לנו חברת שיווק? כי אנחנו אומרים, שנייה, יש לי בעיה בצנרת, אני מבין אינסטלטור, אני מבין מי שחי ונושם את הדבר הזה. כן. כאילו אתה משלם יותר כסף, אבל אתה לא משלם יותר כסף. התוצאה, ה-value for money, הוא הרבה יותר גבוה, אתה תרוויח הרבה יותר בסופו של הדרך. זהו, זה מוביל אותי לשאלה הבאה. לך יש אנשים שאתה מתייעץ איתם? בטח, כל הזמן. כמנכ"ל זה הדבר הכי חשוב, אתה חייב שיהיו לך אנשים קרובים מאוד, אני קורא להם אנשי אמון, זה נשמע אנשי אמון, זה נשמע כמו איזה כס מלכות, לא. ובסוף זה סמנכ"לים ברובם, אבל לא רק. סמנכ"לים שלי בחברה הם אנשי האמון שלי, הם כמו שכירי חלב שלך, אתה יודע. כן. אתה חייב להאמין בהם בעיניים עצומות. בעיניים עצומות, אם יש לך ספק קטן לגבי הסמנכ"לים שלך, אתה בבעיה רצינית, הוא לא יכול להיות סמנכ"ל. אבל לא רק. יש לי אנשים בתוך המערכת, שהם היו, שאני מאוד מאוד האמנתי בהם, אפילו בתפקידים זוטרים, שמאוד האמנתי ושמחתי עליהם, היה לי באקסיטו דבר שנקרא קפה מנכ"ל. אוקיי. הם היו מגיעים לשיחות אישיות, שיחה פתוחה, דיסקרטית, כל עובד בחברה, בכל תפקיד, היו בהם לשיחות דיסקרטיות, אפילו לא מקצועיות, מה החלומות שלך, מה אתה רוצה לעשות, ואם אתה אוהב, לפעמים גם קצת לכלוכים על המנהלים שלהם, ואפשרתי להם, כי זה המקום. כן, לפרוק. כן, ולא הלכתי למנהל להגיד לו, אבל בכלים כאלה ואחרים, אם חשבתי שהם צודקים, אז ידעתי להוביל את המנהל למקומות טובים יותר. אז כן, גם העובדים האלה, התומך בתמיכה, והאיש סיסטם, והאיש הבטחת מידע, והמנהלת פרויקטים, והאיש תקשורת, והטכנאי בשטח, הם הופכים להיות אנשי אמון, והם היועצים שלך. הטכנאי שלי בשטח, הוא יכול לתת לי את העצה הכי טובה שקשורה לתקשורת ותשתית בשטח, ששום בן אדם אחר לא ייתן לי, הוא שם. והאיש שירות שלי, בתמיכה, מכיר את הלקוחות שלי פי 10 יותר טוב ממני. נכון. וכשאני ארצה לעשות פרויקט שירות, אני צריך אותו אצלי במשרד, שיסביר לי מה לעשות. כן. הרבה פעמים אומרים, שלא משנה באיזה שלב שאתה נמצא ב-level שלך או בחיים, אתה תמיד צריך מישהו שהוא כאילו נמצא כמה שלבים מעליך. נכון. אז זה מה שאמרת פה להפך. כאילו אמרת, התייעץ עם ברור. כן, נכון. תראה, קודם כל יש גם את זה, נכון. אבל יש גם את אלה שהם נמצאים גם מעליי. קודם כל יש דירקטוריון. חברות גדולות כמו לקסיט, הוא גם היה דירקטוריון, יש את הבעלים, אני מדבר איתו, אני מתייעץ איתו. ניסיון 30 שנה, בא מהתחום, מכיר, רואה את החזון, הוא תמיד ייתן לך את המילה הטובה, הוא גם יהיה המשענת עבורך, איפה שצריך. מצד שני גם יכול להיות מחלקות, וזה מצוין, כי זה מאתגר אותך, יש מחלוקות, מתווכחים, רבים, דופקים על השולחן. גם הדבר הזה קורה, וזה בסדר.
בסוף להיות מנכ"ל, אני אגיד לך משהו אחד שהוא מאוד מאוד, אמר אותו פעם גבי אשכנזי, בלי להביע פה דעות פוליטיות, אני רק אומר, אמר את זה גבי אשכנזי, הוא אמר שהוא זוכר, כשהוא היה רמטכ"ל, הדבר שהכי זכור לו ששני דברים, האחד, זה תפקיד מאוד מאוד בודד, ועם המון המון אחריות, ככה זה מנכ"ל, זה תפקיד מאוד בודד, הפרטנר היחידי שלך הוא אשתך בבית, והסיבה היא שכולם כלפיך הם נתונים תחת אינטרס מסוים, שתקדם אותם, שכר, אין לך מישהו שבאמת אין לו אינטרס כלפיך מסוים, אז זה תפקיד מאוד בודד, וכל עצה שיתנו לך היא נגועה באיזשהו אינטרס, נקודה, אי אפשר לברוח מזה. וואלה. והדבר השני זה אחריות מאוד כבדה, אם אתה כאיש מחירות טועה, אז לא תמכור, אם האיש טכני טועה, אז לקוח אחד יקבל שירות טוב, אם אתה כמנכ"ל טועה, עשרות משפחות יכולות ללכת הביתה בלי עבודה, החברה יכולה לפשוט רגל. אז שני הדברים האלה שתמיד הובילו איתי, ואתה צריך למצוא פתרונות לזה. אז לבדידות יש את האישה, וחבר טוב מבחוץ, יכול להיות חברים טובים בחוץ, או מנכ"לים שהם של חברות מקבילות, זה יכול להיות חבר טוב של ייעוץ טוב. צריך הרבה להתייעץ עם... בטח, כל הזמן. יש לך כזה פורום כזה, לוביסטים, יש גם פורומים יהודים לדברים האלה, בטח. מגניב. כי נכון, מה שאמרת זה נכון, אבל הרבה פעמים גם שאתה מתייעץ עם אשתך או חבר, הם לאו דווקא יכולים... זה לא העצה המקצועית, כן. לא, גם ההבנה, אבל כאילו... אז יש את הפורומים לעצה המקצועית, אוקיי. אבל לפעמים אתה צריך שיקשיבו, כן. ולפעמים עצם השיחה שאתה יושב, הנה עכשיו יושב מולך, יש לי הבנות פתאום קופץ דברים. כן. אבל הבן אדם שיושב מולך צריך לבן אדם שאתה סומך עליו, שא' הוא לא מתחרה, ב' הוא לא פוגע בך, ב' הוא לא עובד לאינטרס, הוא לא משתמש בזה נגדך מחר. כן. לפעמים זה רק ההקשבה. לא, מעניין, כי מה שאמרת זה נכון, שכל אחד, אם אתה תתייעץ איתו, יש לו אינטרס, נכון. לשפר את המחלקה שלו, לשפר את התפקיד שלו. לגמרי. לא רק זה, הוא יביא את המסר. יגיד, עזבו, תמיד לא מאמין בזה. כן. אין מה לנסות, אתה לא רוצה. אבל בתור מנכ"ל אתה צריך להיות מודע לזה. נכון. והלבל השני זה שלך את הסמנכ"לים, הם היועצים הכי טובים שלך. כן. אגב, אם דיברנו על הרשתות החברתיות, כן. מה אתה חושב על המשפט? אני שומע את זה הרבה, ואני לא יודע אם אני מסכים איתו או לא מסכים איתו. זהו. יש משפט שרץ מאוד מאוד חזק, שאומר שמי שעובד קשה, בפועל לא עושה את הכסף. זה משפט טריקי. הוא נכון, אבל לפעמים חבר'ה צריכים לוקחים אותו למקומות לא נכונים. הוא נכון, כי אתה צריך לעבוד חכם ויעיל. אם אני למשל כמנכ"ל עובד מאוד קשה, סביר להניח שאני באמת לא מנכ"ל טוב. כי מה זה עובד קשה? אם אני עכשיו יותר מדי אנזון, ולוקח על עצמי עכשיו את השיווק, אם עכשיו הייתי בתוך השיווק, אז אני לא באמת הייתי מתעסק באסטרטגיה של החברה, ובלפרוץ דרך. יחד עם זאת, חבר'ה צעירים לוקחים את זה למקום, שלא לעבוד. לא לעבוד, שב בבית רגל כן. לרגל, התמונה הגבוהה, אני יושב בתאילנד עם הלפטופ, גם אני יושב בתאילנד עם הלפטופ, אבל אתה יודע כמה עבדתי כדי להגיע לנקודה לשבת שם שנייה אחת, לעשות עם הלפטופ, ואחרי זה אני חוזר למשרד. אני חושב שיש פה איזשהו מצג שווא, פייקי, באמת דיפ פייק, כאילו פייק מוחלט, וכואב לי, ואני אומר לעצמי, באמת חבל, אני רואה את החברת עצמי, ממש ממש כואב לי. אני חושב, ואני מתחיל לראות, אבל, זה יאמר לי זכות, באמת השנה האחרונה, אני מתחיל לראות פודקאסטים, וכל מיני רעיונות כאלה, שאנשים מתחילים לשים את הדברים על השולחן, ולהגיד את האמת. להגיד חברים, לא, זה קשה. חברים, לא, זה לא פשוט. נוצרה איזה בגרות, אני לא יודע, בשנה האחרונה אני מתחיל לראות אותה. אני חושב שיש לנו אחריות מאוד מאוד גדולה במקום הזה. כן. כל מי שנמצא על הצג, להגיד את האמת. ואם אתה תשאל אותי דברים, אני תמיד אציין לך שמות, זמנים, אירועים ואנשים. כדי לחזק את הדברים שאני אומר, שיש אמת מאחוריהם. אפשר גם לבדוק אותם. אבל אל תזרקו דברים לאוויר, אל תמציאו דברים. זה שקנית דירה לא אומר שמחר אתה יכול להיות יועץ נדל"ן. זה לא אומר שאתה יועץ נדל"ן. לי יש יותר מדירה אחת ושתיים ושלוש, יש לי יותר, אני לא יועץ נדל"ן. אני אפילו לא בטוח שאני מבין בזה כזה גדול. יש לי יועצת משכנתאות נהדרת בבנק פועלים, ויש לי חברים טובים שמבינים, ואני מתייעץ מלא, ויש לי חבר, קוראים לו שאול מיימון, הוא יושב איתי 700 הודעות, כל דירה שאני קונה, לא, תמיר, זה לא טוב, זה עזוב, הוא מבין פי 10, הוא מכיר את השטח טוב ממני, יש לי כסף, אני יודע לקנות, אני יודע לבוא, יש לי היגיון, אז כן, עם הזמן מתחיל להיות לי הבנה, כי אני חוקר ואני מבין, אבל להיות יועץ נדל"ן מפה עד לשם, יש לי קילומטראז' מאוד מאוד גדול להיות יועץ נדל"ן. אל תרוצו לחפש כל אחד רוצה, אתה יודע, להיות יועץ, ואני יועץ שוק ההון, ואני יועץ נדל"ן, שנייה תחזרו לקרקע, אתם תעשו יותר כסף. אני מתחייב בזה. אני לא רוצה לנפץ. פעם הייתה לי הרצאה
שהרצתי אותה הרבה זמן, שהייתה נקראת המנטור שינפץ לכם את החלומות ויבנה לכם מטרות. כי אנשים אומרים, הם חולמים, כי הם רואים ברשתות, ובסופו של דבר. צריך לחלום, ולחלום בגדול, לפני שאתה הולך לישון, לדמיין איפה אתה ומה אתה רוצה לעשות, ולדמיין את זה בכל הכוח, וזה בסוף גם יקרה. לצד זה, זה חייב לבוא עם מעשים. כן. עם מעשים ועם עבודה קשה. זה לא לבד. זה הנקודה שאני חושב שהיא הכי חשובה. כן, יש תופעה כזאת של נקראת התלמיד המתמיד. התלמיד המתמיד. מה זה אומר? פעם ראשונה. כן, שאנשים אתה עכשיו נגיד התחלת להאזין לפודקאסטים, לקרוא ספרים, חשוב להתעשר, אבא אני, אבל בסוף אתה לא מיישם שום דבר. הם תמיד תלמידים. אולד סקול כזה, חוזר. כן, אתה תמיד קורא, אתה תמיד, אני פה. אבל איפה הפואנטה, איפה הפאנץ'? כן, בדיוק. כן, זה כמו בהייטק, איפה הפרודקשן, לא הגענו אליו. כן, רק מתכנן, ובסוף... הישראלים אלופים בזה, אנחנו אלופים בזה, בתוכניות. כמה אנשים יושבים מולי ומביאים לי רעיונות, היום הייתי בפגישות, שלשום הייתי בפגישות. רעיון, הגעת לבית, לא, עדיין לא. כמה זמן אתה עם הרעיון הזה? 6 שנים, איך יכול להיות? לא עשית כלום, לא זזת צעד אחד קדימה. כן, נכון. אז זה התופעה. היום זה קורה ברשתות החברתיות, שאתה צורך הרבה תוכן. קראת לזה בשיחה שלנו, המתוסכלים החדשים. נכון. דיברנו על זה. נכון. אתה צורך המון תוכן, ובסוף אתה מוצא את עצמך כאילו אתה לא בסדר. נכון. שאתה לא עושה, שאתה לא... משהו, כמו שאשתי שאמרה, כולם מטיילים. כאילו אנחנו לא, הרגשתי כבר שירד לי הביטחון העצמי. כן, כאילו אתה עושה משהו לא טוב. זה קצת, אני לא יודע אם זה ירד בעריכה, אתה תחליט אחר כך אם זה ירד בעריכה, זה כמו הפורנו. שהיינו רואים פעם פורנו ובטוחים שעכשיו אנחנו כאילו על הפנים, כאילו איך יכול להיות 6 שעות. כן. זה לא מסתדר בראש. אבל אז התבגרנו, והבנו שכנראה זה לא ככה. זה לא אמיתי. זה לא דבר מה שקורה ברשתות. נכון, אתה צריך להחזיר את עצמך למציאות. אני יכול להגיד לך, אבל משהו אחד כן יכול להגיד. זה באמת, אני חושב, הכי חשוב. כשאתה מבין את הקונץ, ואתה עם התמדה ואתה עובד קשה, אתה הופך להיות מצליחן תמיד. זאת אומרת, בהרגשה שלי, אני יכול להגיד לך משהו, קרה לי כבר פעמיים בחיים, שאיבדתי הכל והתחלתי מאפס. הייתה לי חברה 5 שנים, עזבתי אותה, כאילו איפשהו השארתי הכל מאחוריי, התחתנתי עם אשתי, נפלתי וכו', נשוי 12 שנה, אחרי שהתגרשתי, אחרי 12 שנה, הייתי בתפקיד מאוד טוב, היה לי חנויות בבאר שבע וכו', התגרשתי, עזבתי בלי כלום עוד פעם מאפס. ועוד פעם עליתי, נשוי כבר 9 שנים אשתי, ועוד פעם עליתי, לא אותה נקודה, סליחה, הרבה יותר גבוה ממה שהייתי לפני כן. כן, אומרים אתה כל פעם עולה יותר ממה שהיית. הבנתי את הקונץ, אני יודע איך עושים את זה. כן. אתה מבין איך עושים את זה. לא, זה לא קסם, פשוט הבנתי מה צריך לעשות כבן אדם, איך תשים עכשיו את העט הזה מולי, אני מבין איך אני צריך להגיב לעט הזה. אני יודע איך להתמודד במצבים משתנים. אם אתה יודע להפוך את עצמך לאדם כזה, אתה באמת על גג העולם. לא משנה אם אתה זרוק אותי עכשיו באיזה חור, קח לי הכל, יש אחד נקרא, אני מת עליו, קוראים לו גרנד קרדון. מכיר אותו? כן, בטח. מדהים. אני מכיר את גרנד קרדון הרבה לפני שכולם הכירו אותו. אוקיי. למה? כי גרנד קרדון התחיל בכלל במחירות של הנדל"ן וכו', אבל הוא התחיל עם סרטונים ממש קטנים שעוד היה 2,000 צפיות. ואני הייתי רואה אותו אז, הייתי מאוד אוהב, כי אני אוהב מחירות. אני אוהב את החבר'ה שלו שם וזה. והפסקתי lראות אותו לפני איזה 3 שנים, פתאום ראיתי שהוא באמת נהיה מאוד גדול. היה לו איזה סרטון, איזשהו פרויקט שהוא עשה, שהוא זרק את עצמו, לא זוכר איפה, והוא אמר, הוא שינה את הנראות שלו, עשה זקן, קרחת, והוא אמר, אני מגיע בלי כלום, מרושש. וזרקו אותו, והוא עוד פעם צמח שם לבד. עשו איזה פרויקט כזה. בלי קשרים, בלי כלום, והוא צמח ועלה מעלה. והיה ברור שהוא יצליח. הוא איש מחירות. הוא יודע להזיז אנשים, להניע אנשים. החיים נהיים מאוד מאוד קלים, מאוד פשוטים. מאוד מאוד פשוטים. וכשאתה הופך להיות גם בעל הון, מאוד מאוד פשוט, אתה נכנס למקום, אתה רואה שמשהו מעניין אותך, אתה מביא את ההצעה הטובה לשולחן, אתה קצת במשא ומתן, אנשים רוצים להרוויח. קל מאוד להיכנס לתוך משא ומתן ולהצליח בסופו של דבר. כן. צריך רק להגיע לנקודה הזאת פשוט. כן. מעניין אותי שאלה שלא קשורה לנושא, אני זורק אותך בכלל רחוק. כן. אני בדקתי גם שהתחלתי לעבוד איתכם באקסיטו וגם עכשיו. בדקתי וראיתי כתבה על עבודה של 4 ימים בשבוע. נכון. מעניין אותי איך זה משפיע על חברה. נכון. קודם כל, כמו שאמרתי לך, צריך להיות מהפכן. אתה רוצה לעשות משהו אחרת. לא לעשות אותו דבר כמו שאחרים עושים. וכשאני רואה הייטק ואני רואה מקום עבודה, אני רוצה לראות מקום אחר. אני מנסה לחשוב במונחים של מייקרוסופט. אני מנסה לחשוב במונחים של אמדוקס. ואיך אתה לוקח חברה קטנה והופך אותה לכזאת? אתה מביא עוד מוצר טכנולוגי בענן.
אתה מביא עוד מוצר אבטחת מידע, בסדר, יש לכולם. אני הלכתי למקום של ההון האנושי, של העובדים, ומאוד רציתי לתת משהו בשוק העבודה שאין בחוץ, ואז הכרתי את התנועה הגלובלית. התנועה הגלובלית היא מריצה את הפרויקט הזה של ה-work and life בעולם, בהרבה מאוד מאוד חברות, וראיתי שיש פיילוט שעובד נהדר, ומי שהנציגה שלהם בארץ היא מלי ירקובי, אחת האנשים המושלמות והמדהימות והמוכשרות שהכרתי בחיים שלי, כמו עד היום חברים טובים בהודעות, המליצה לי על ספר. מלי ירקובי מניעה את התנועה הגלובלית פה בישראל, את כל מה שקשור לשבוע המקוצר, ביחד עם אוניברסיטת תל אביב, שכחתי, ביחד עם דוקטור עמית קפלן, שמבצעים מחקר לדבר הזה, ואני החלטתי שנכנס לתוך הפרויקט הזה, ומעביר את אקסיטו לשבוע מקוצר, ועברנו ל4 ימים בשבוע, וזה אומר שאתה עובד 4 ימים בשבוע, אבל העובדים מקבלים משכורת על היום החמישי רגיל. כן. נעים, אתה לא מוריד כלום, שום דבר, הכל כלום, לא נוגע בכלום. וואלה, הייתי בטוח שזה גם מגולם שם. שום דבר, לא מגולם, לא מוריד, אפילו עם הסיבוס של האוכל שיש לך 5 ימים בשבוע, כיוון שעכשיו הם לא מזמינים יום חמישי, כי הם בבית. זה נשמר להם. אז אתה לקחתי את הכסף הזה של היום הזה וחילקתי אותו על שאר החודש, זאת אומרת, הם נהנים, הם פשוט הסיבוס גדל. אוקיי. זאת אומרת, לא ויתרנו להם כלום, נתנו להם הכל, בהתחלה היה מפחיד, יום רביעי בערב, הפי אאואר, הולך הביתה, סוף שבוע, אתה מתחיל מרביעי בערב. נשמע חלום, אבל זה באמת כאילו חלום. תוכנית כזאת שאתה נכנס אליה ומודדים את הדברים ורואים איך זה משפיע גם על החברה? כן, וזה עשה מדהים. וואלה. מסע מדהים. קודם כל, בוא נדבר על האינטרס של החברה, זה הביא מוחות גדולים מחברות, אנשים שדורשים X כסף ופתאום הם דורשים פחות. הוא אומר, אתה נותן לי חיים, לחיים שלי יש יותר ערך. הוא אומר, אני רציתי משכורת 40-50, עכשיו אני מסתדר גם עם 30. כן. כי אני... החופש יותר שווה. מה זה בין? אנשים רוצים חיים, הם רוצים work and life. אני רוצה להיות עם הילדים שלי ביום חמישי, אני רוצה להיות עם הילדים שלי, עם אשתי, אני רוצה לעשות קידוש, אני רוצה לטייל בפארק, אני רוצה ללכת לטבע. זה עבד מדהים, ואני גיליתי גם שאנשים, הפרודוקציה שלהם עולה, הם רוצים לתת יותר, הם מעריכים מאוד את מה שאתה עושה בשבילם, הם מאוד מעריכים את זה, הם ייתנו את הנשמה בשביל זה, והחברה גדלה, עובדה, למרות זאת החברה גדלה, אז זה מוכיח את עצמו, כן. אז אי אפשר להתווכח עם הדבר הזה. חופשים כמובן, העובדים הורידו את החופשים שלהם, פתאום יש רופא, יש דברים, תכננו הכל על חמישי, זה ביום הזה. באוטומט או שהיה כאילו לפני זה כאילו שיח איתם? אתה כן אומר להם חברים, בסוף אנחנו, אם נראה שאנחנו אותו דבר, או יורדים, אנחנו חוזרים אחורה. נכון. אז, ויכולנו, כי זה 2 פיילוט, נשאר להם עוד 6 חודשים לפיילוט, הם מסיימים אותו, כבר בלעדיי. והם יודעים שהם חוזרים אחורה, אז הם ייתנו את הכל. וברגע שהם נותנים הכל 2, מה זה הופך להיות? ה-DNA של הארגון. כבר גם אם נכנס עובד חדש, הוא כבר חלק מה-DNA, הוא לא משתנה. זה עבד מדהים, וחלק מהחברות חושבים שאתה כאילו דוחק 5 ימים ל4 ימים, זה לא נכון. אתה לא דוחס 5 ימים ל4 ימים, אלא אתה הופך להיות יותר יעיל. אתה שאלת אותי בהתחלה על ניהול זמן, אתה מנהל את הזמן שלך הרבה יותר אפקטיבי, ואז 4 ימים נכנס מצוין זה הקרבה. כבעלים או כמנכ"ל לחברה, זה הקרבה, צריך לדעת את זה. זה אומץ, אבל אני יכול להגיד לך שיש הרבה חברות בפיילוט. אפריקה ישראל, בתוך הפיילוט, נדמה לי שגם פרטנר, חלק, יש להם חטיבה שם, יש כמה חברות בישראל שיש עוד חברת ענן גם בישראל, שהיא גם בתוך הפיילוט. אקסיטיו, החברה, נדמה לי הראשונה בישראל או השנייה, כל החברה מכה אחת בתוך הפיילוט, בלי חטיבות, צוותים. וואלה. זה היתרון, כן. יפה. אז אתה אומר, לא דחסתם את היום החמישי, פשוט עבדתם יותר חכם. עבדנו יותר יעיל. תראה, יבוא מנכ"ל או בעלים של חברה אחר ויגיד לך, רגע, אז אם אתה יודע להיות יעיל, להכניס ב4 ימים, אז בוא נהיה יעילים. אין סוף לזה, בסדר. אבל אתה יודע מה, תתחיל בנקודת מוצא, אתה רוצה לתת משהו אחר. אני עשיתי זה כדי שהמשק ילך אחריי. חצי שנה אחרי זה קיבלתי טלפונים מהלקוחות שלי, מנכ"לים, כאלה ואחרים שמתעניינים. חלקם כבר בתהליך כניסה לפיילוט, צריך להתחיל הפיילוט הבא, נדמה להיות אותו ממש עוד רגע. בספטמבר, אם אני לא טועה. זה מתחיל בסבבים כאילו? הם כל פעם סבבים ביחד עם התנועה הגלובלית, ואתה יכול להצטרף אליו כחברה, והם מלווים אותך. מלווים אותך, זה שקלים, אתה לא משלם על זה, זה ממש, אתה משלם על זה כסף מאוד מאוד קטן, משהו כמו 1,000, 2,000, 3,000 דולר, משהו כזה, חד פעמי. חד פעמי, כניסה, והם מלווים אותך בייעוץ עסקי אינטנסיבי, זה משהו שיעלה לך בחוץ מאות אלפי שקלים, והם איתך והם עוזרים לך, נותנים לך את הכלים. מגניב.
מגניב. האם בחברה הבאה אני אעשה את זה ישר? לא בטוח. כן, אתה... באקסיט הצלחנו לבנות משהו שהביא את זה לנקודה הזאת. נראה לי זה גם תלוי באופי של ה... לגמרי. קודם כל של הבעלים, של הדירקטוריון, ובית, אם הצלחת להגיע למרקם הזה של העובדים. יש חברות שזה לא מתאים להם. אם החברה היא כולה חברה של מחירות, יהיה לך מאוד קשה להטמיע את הפיילוט, צריך לחשוב על דרך מסוימת. אם החברה היא כולה חברה של שירות, צריך לחשוב על איזשהו תוצאה. למשל, כל אקסיט הייתה 40 בשבוע, אבל מוקד השירות עובד 5 ימים בשבוע, אבל גם הם עובדים 40 בשבוע, פשוט העובדים שם בוחרים יום אחר. ואז יוצא שזה כל הזמן, כל עובד 40 בשבוע, כל פעם בוחרים יום אחר, אז זה יוצא כזה משמרות, גלגל. אבל חמישי שאתה מתקשר, אתה מקבל שירות. כן. רגיל. ואז הלקוח גם לא נפגע בקצה. אבל יש פה הרבה דברים. לשנות את ההסכמים מול הלקוחות, אתה משנה את הסכם השירות, אתה משנה את מה שאתה מחויב לו. זה תהליך שהוא... תהליך צריך להיכנס אליו, כן, לגמרי. כן. אז יש עוד שאלה שמעניינת אותי מאוד. כן. אתה הגעת להיות מנכ"ל של חברת הייטק, לא למדת בבית ספר. נכון. בלשון המעטה, מה שנקרא. הייתי מתקלט. כן. הייתי מתקלט במסיבות, הייתי די-ג'יי. אחר כך עשית איזשהו לימודים אקדמיים, תואר? כן, קודם כל, אחרי זה רציתי להשלים בגרויות, אז הלכתי למכללת רעננה, והחלטתי שם, אחרי זה רציתי לעשות תואר ראשון, הלכתי לניהול וכלכלה באוניברסיטה הפתוחה, אבל לא סיימתי, ואני לא בן אדם של לימודים, בוא נגיד יותר מזה, אני לא הייתי בן אדם של מסגרות בכלל, אני בכיתה הייתי אלה ששוכבים על השולחן ורדומים, בזמן שכולם זה, כי הייתי מתקלט בלילה, הייתי מתקלט מסיבות טרנס, הייתי מחמם די-ג'יים די-ג'יים רציניים מאוד, ופשוט ראיתי בזבוז של זמן. אני אומר את האמת. בבית ספר או בלימודים בכללי? בבית ספר ראיתי בזבוז של זמן. כשהם ישבו ודיברו על אלכסנדר מוקדון, לא הבנתי מה הערך של זה. ללמוד על אלכסנדר מוקדון. כשהיא דיברה על מתמטיקה, לא הבנתי מה הערך של זה. האם היום אני חושב שזה טעות? לא יודע. גם היום אין לי. אני חושב שהבית ספר היום לא נותן כלום. אתה יודע מה אני עושה מהילדים שלי? מה שבאתי לשאול. מושלם. ישבתי עם אשתי, קודם כל דחפתי את הבן שלי לעולם הטכנולוגיה. הגדול. כל הזמן אמרתי לו, לך תלמד טכנולוגיה. אבל בניסויים השניים, בדיוק ישבתי לא מזמן עם אשתי, אמרתי לה, בוא נלך לכיוונים חדשים. למה צריך את הבית ספר המסורתי? בוא נביא אולי מורים פרטיים. אני רוצה, תבוא לדבר עם הבת שלי, בת 5.5, על כסף, תראה איך היא מדברת איתך על כסף. תראה איך היא מבינה את הערך של כסף. תגיד לה, קחי 50 שקלים, מה היא תעשה איתם? ילד קטן ילך לקנות איתם ממתקים. היא תגיד, לא, אני צריכה לחשוב איך אני עושה מזה עוד 50 שקלים. כי זה מה שאבא לימד אותה. אז היא פתאום עומדת במסדרון, ושמה ידיים, ואומרת לאח שלה, אתה לא עובר, אתה צריך לשלם. זה היה הדרך היחידה. ואם אתה רוצה לעבור, אז אתה צריך לשלם. ואם אני קונה איזשהו דירה, אז אני אומר, למה אני קונה דירה? אז היא אומרת לי, כדי שאנשים אחרים יגורו בה, וישלמו לנו כסף עבור הדירה. ומה נעשה עם הכסף ששלמו לנו? נקנה עוד דירה. ואני תמיד מלמד אותה, כמו בן אדם בוגר, ואני יושב, אני מגיע השעה 4:30, 3:30, ואני סוחר בשוק ההון, היא יושבת לידי, והיא רואה ירוק, והיא אומרת, הנה עכשיו אתה מרוויח, נכון, והיא רואה אדום. אז נכון, זה בעולם האנמי שלה, פשוט, היא ילדה, אבל היא מתחילה להקנות כלים. אני רואה את הבן שלי בן 20, היום איך הוא מדבר, איזה אינטליגנט, הוא עתודאי לפני צבא, איך הוא מדבר, איזה אינטליגנט, איזה יכולת הבנה, איך הוא קורא את העולם, אני מוקסם, אני אומר לעצמי, ולא תמיד הייתי איתו שם בחינוך, לא תמיד הייתי שם, כי התגרשנו, אני ואמא שלו וכו', והייתי איתו עד גיל 12, משהו כזה, 11, ועדיין משהו... שנייה, קבל אותם. נעצור? לא? נעשה... כן, פאוזה. להמשיך? כן. רגע. ואז משהו בו נכנס מתוך החינוך שנתתי, משהו בו נכנס וזה קורה. אתה יודע מה, לפעמים זה גם לא ללמד אותם, זה נאה דורש נאה מקיים, הם בסוף הם רואים אותך והם רוצים לעשות בדיוק אותו דבר. כן, אתה דרשת להיות תלמיד מוצלח, מצטיין, לא, ממש לא, גם היום אני לא דורש מהילדים שלי להיות תלמידים טובים. נתת לא להוביל כאילו? אני כן אומר, לא תביא ציונים טובים, זה חשוב, בסוף זה כלים בית ספר, אני לא מזלזל בבית ספר. כן, לגמרי. צריך להביא ציונים טובים וללמוד. האם כל השיעורים הם חשובים? לא. האם חשוב שהוא היה התלמיד הכי מצטיין? לא. אם הילד מצטיין, זה אומר על זה שהוא הישגי. זה לא בהכרח אומר שמעניין אותי במה הוא מצטיין, הוא הישגי. נכון. אבל אני כן חושב שצריכים ללמד ילדים על כספים, וללמד אותם על נדל"ן, וללמד אותם על השקעות מגיל קטן. כן. ואתה אומר לעצמך, איך יכול להיות שעד היום, כמה דיברו על זה? עד היום. רק מדברים על זה, אין את זה במערכת החינוך. אין אינטרס, נקודה, אין אינטרס לשלטון המקומי או הכללי,
ללמד אותך להצליח, נקודה. היום משוק ההון אני מכיר את זה, זה ברור לי. אין אינטרס, הרי אתה יודע, למה מורה מרוויח נורא מעט? זה בדיוק מה למה בנקאי שלך חי מהיד לפה? הוא מתעסק בכסף שלך, איך זה יכול להיות? איך האנשים שקשורים לחינוך שלך, המורה שלך, הבנקאי שלך, חיים מהיד לפה, איך יכול להיות? איך יכול להיות דבר כזה? איך? אני אומר, כי הכוחות הם חזקים יותר מאיתנו. כן. בין אם זה ממשלה, אני לא מביע דעות פוליטיות כרגע. זה לא קשור לראש ממשלה כזה או אחר, זה מקום המדינה, מהאבולוציה. אתה רוצה, פעם מישהו ישב מולי, מאוד מאוד עשיר וחזק, ואמרתי לו, אני לא מצליח לגרום לבן אדם הזה להצליח. סיפרתי לו על מישהו אחד שמנסה ללוות אותו. אמרתי, אני לא מצליח, אני לא מבין את ההיגיון של הבחור הזה, למה הוא מתנהל ככה? ואז הוא אמר לי, תמיר, מה אכפת לך, איך נצליח אם כולם יהיו מצליחים? בוא'נה, הוא פלט מהפה את המשפט, הכי נכון. שכולם אומרים אותו מאחורי הקלעים. אז לך יש שתי אפשרויות. או להבין שאתה רוצה להיות ב3%, ב4%, ב5% האלה, ולהצליח, או שאתה אומר לו, אני הולך בדרך המסורתית. פעם הייתה לי עובדת מדהימה, שקידמתי אותה כמה תפקידים, והייתה שנייה אחת לפני תפקיד מאוד מאוד בכיר. ואז היא אמרה, אני עוזבת. אמרתי לה, מה? לא ראיתי את זה בה. וואלה, אני מבין בבני אדם. אני חייבת ללכת בדרך של ההורים שלי, הם רוצים שאני אלכת לעשות תואר. הם רוצים שאני אצא לתואר. אמרתי לה, למה הולכים לעשות תואר? היא אומרת לי, כדי להצליח. אבל את מצליחה. את הולכת לעשות תואר כדי להעביר יותר משכורת, אבל את מרוויחה משכורת גבוהה. כן. אני הולך לקדם אותך לתפקיד הגבוה ביותר שיש. בלי תואר. בלי תואר. כן. לא, משהו פה בשבלונה של ההורים שלה לא הניח לה. החיסרון שלה, שאין לה מספיק עמוד שדרה מול ההורים שלה, ולהגיד, לא, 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 אתם מדור ישן. אני כבר שם. אבא שלה חשב שאם תלך לעשות תואר עכשיו, היא תעשה יותר כסף מה שיש לה, אני אומר לך משכורת מאוד מאוד גבוהה, ותפקיד מאוד מאוד גבוה. כן, ואתה לוקח עכשיו עוד 3-4 שנים. מחקת עוד איך זה אחורה. כן, אמרתי לה, תקשיבי, תלמדי תוך כדי, בואי, שני עולמות, תלמדי תוך כדי, אבל לא, אבל ייקח לי 5 שנים. עדיף, את כבר בפנים, מה את עושה? את עושה פאוזה, חוזרת לבית של ההורים שלה, ללמוד 3 שנים, את מתנתקת גם מהשוק העבודה. מה נראה לך, השוק יחכה לך? מחכים שתסיימי את הלימודים. אתה יודעת כמה אנשים מסיימים את הלימודים כל יום? אפשר לקחת את הדף הזה של הלימודים, ולנגב איתו, סליחה על הבוטות, את התחת. אתה חייב לצד לימודים, אני שם בצד עורך דין, רופא, זה דברים שאתה חייב דיפלומה. כן, בטוח. אבל אם אתה הולך ללמוד ניהול וכלכלה, מנהל עסקים, לא משנה מה, כל דבר אחר, אפילו אם תלך ללמוד פסיכולוג, אתה חייב לדעת לביזנס ליד, אתה לא יכול, אין משהו אחר, אתה חייב ביזנס, אין אפשרות אחרת, ואני חושב שלא הרבה אנשים מבינים את זה. כן, אז אם נחזור רגע אחורה לאנשים לא לאנשים, לזה שאין אינטרס, כן. שאנחנו נלמד מגיל צעיר איך להצליח, ומה היית ממליץ למי שכן, הוא מבין שאין אינטרס, מה היית ממליץ לו לעשות כדי להבין יותר בעולמות האלה? אני הגעתי להבנה אותי באופן מעמיק עכשיו, כי פתאום אני שנייה חושב על המסלולים של הילדים שלי. אני חושב שכהורים, אני מדבר שנייה עכשיו להורים שיש להם ילדים, אבל אם אתה בחור צעיר, אז לא בהכרח הורים, אז תעשה את זה לעצמך. תיקח לימודים באופן עצמאי, בתחומים, קצת יותר רחבים וכלליים. אני הלכתי לפתוחה כלמוד מנהל עסקים, כי גם יש ניהול וכלכלה, גם עולם הניהול שאני מאוד מאוד אוהב, אבל גם כלכלה, שאתה צריך אותו בכל מקום. כמנכ"ל, כסמנכ"ל, כעצמאי, אתה חייב את זה בכל מקום. אל תלכו לתחומים שממסגרים אתכם לתוך נקודה מסוימת, אלא אם כן אתם לא בטוחים ב100%. 100, אני הולך להיות עורך דין. אין ימין אין שמאל, אני בטוח בזה, סבבה, לך תלמד עורך דין. תרחיב תראה ותיקח המון, כשאתה רוצה נגיד לגשת לאיזשהו תחום מסוים, כן. לצורך העניין. אז אתה אל תלך לקורס אחד כזה או אחר, תהיה אולד סקול, תלמד כמה דברים, אבל תהיה ממוקד, שים דדליין. תגיד, זה נקודת הסיום שלי, אני מתחיל פה, אני מסיים פה. הכי מצחיק, כשאני למדתי את העולם הייטק, אמרתי, אני הולך ללמוד CCNA. התלמידים, לקח להם 5-6 חודשים, אני תוך חודשיים סיימתי את זה, כי שמתי דדליין. ואחרי חודש קלטתי שאני לא בחצי הדרך, אמרתי, אבל שמתי חודשיים, נשאר עוד חודש. אז פשוט לא ישנתי בלילה, ולא ישנתי ביום, כי שמתי דדליין. וסיימתי, ועזבתי, ואני זוכר שאת הקבוצת וואטסאפ של התלמידים, היו 200 תלמידים, אמרתי, חברים, כבר השתלבתי בחברת הייטק, ואז קיבלתי מלא הודעות, איך הצלחת ואיך שם. ראיתי פעם את רונלדו אומר משפט מאוד מאוד יפה. הוא אמר, אני יכול ללמד אותך את כל התרגילים בכדורגל שאני עושה וכו', אבל אני אתן לך אותם ככה, אתה תצליח, אתה לא תצליח. יש דברים שהם מעבר לזה, יש דברים שהם פה. נכון. יש דברים שהם כאן והם פה. ואם אתה לא תדע לסגל אותם לעצמך,
אתה לא תצליח כמו בן אדם אחר שיצליח. אין פתרונות קסם. אני יודע ללמד את זה אגב על כל תחום. גם בשוק ההון. גם בשוק ההון. אנשים יודעים את הצורות, ומכירים חברות, ויודעים השקעות, ויודעים איך להתנהל בהם. אבל, האם באמת אם תשקיע עכשיו כסף במניה כזאת או אחרת, אתה תרוויח בדיוק כמוני? התשובה היא לא. כי אני חי את המניה אותי. כן. אני יודע איך היא מתנהגת, אני יודע באיזה שלב היא תקפוץ, אני יודע באיזה שלב היא תעצור, אני יודע שאם היא עושה ספרד כזה או ספייק כזה, אני יודע איך היא תגיב אחר כך, כי אני חי אותה, אני נושם אותה. אז ההבדל זה ניסיון. זה ניסיון וזה התמדה, אני פשוט ישבתי סביב השעון, ובלי חטא היוהרה, ובלי יהירות, ובלי שחצנות, ולהבין שאנחנו מוגבלים, ואנחנו בענווה גדולה, ואני לומד ואני מפסיד ואני נכשל, בסוף של דבר אני מצליח. אהבתי. טוב, לסיום יש לך משהו להוסיף? אני חושב שאם חבר'ה צעירים ראו את הפודקאסט הזה, והם לקחו, אתה יודע מה? לא אם הם לקחו משהו אחד, הדבר היחידי שאני הכי רוצה שהם יקחו אותו, זה שלא יסתכלו מסביב, ויראו מה קורה מסביב, ויגידו, פה הכסף, שם הכסף, פה מצליחים, שם מצליחים. תסתכלו פנימה לתוך עצמכם, תגידו מה אתם רוצים, הכי רוצים לעשות בעולם. מה יגרום לכם להגשמה עצמית? איפה אתם רואים את עצמכם ונהנים? איפה אתם רואים את עצמכם ממש נהנים? מגיעים חיוך לעבודה. ותכוונו את עצמכם רק למקום הזה. תכוונו לשם בכל הכוח, אפילו אם הדבר הזה לא הומצא או לא קיים, כנראה שאתם תהיו אלה שמביאים את הבשורה לעולם. ואם תלכו בכיוון הזה, אין אפשרות להצליח. זה הוכיח לי את עצמו כל החיים. פשוט ללכת במקום הזה עם אותו פשן, ובענווה ובצניעות. ולדעת שאין קיצורי דרך, אין קיצורי דרך. לעבוד קשה, להתמיד, ללמוד, לשלם מחירים כבדים בדרך, נקודה, צריך לשלם מחירים כבדים, ובסופו של דבר, בטוח ההצלחה תגיע. אני אישית למדתי פה המון, לקחתי כמה דברים אליי, לאיך שאני מנהל את החברה, ואיך שאני... ואתה גם יש לך קו ישיר אליי בטלפון, אתה יכול להתקשר. זהו, אני פה לכל טיפ דבר. כן, או להזמין אותך שוב פעם, חד משמעית, אין שאלה, אנחנו נהיה פה שוב פעם. כן, כן, אבל אני באמת חושב שיש לך המון כלים לתת לאנשים אם זה יכול להסתכל על עצמי, במצב שלי, מנהלים עסק, חברה, דברים כאלה. נכון. המון מהניסיון שלך, ואני באמת חושב שהדבר שהוא הכי חשוב בעולם באופן כללי זה תקשורת. חד משמעית. בגלל זה התחברתי מאוד ל-AVM. הכל קם על זה ונופל על זה, ותסתכל על האנשים הכי מצליחים בעולם. תסתכל עליהם ואתה תראה. זה כמו אילון מאסק. תראה מה הוא עשה עם טסלה. כולם, חלק יקראו לו יצור, חלק יגידו טמבל, חלק יגידו גאון מטורף. אני מאלה שחושבים שהוא גאון. אני מת עליו, מעריץ אותו. אבל... וכן, והוא יגיד דברים איומים, והוא יגיד דברים הזויים. קח את דונלד טראמפ, תגיד עליו מה שתגיד עליו. הבן אדם, קראתי את כל הספרים של דונלד טראמפ, מאז שהייתי ילד. הבן אדם מאוד מאוד מצליח, מוכיח את עצמו, ואתה יודע מה? הוא פועל אחרת. אתה פועל אחרת, נקודה. מה זה משנה כבר? אתה עושה טוב, לא... אז ניסינו משהו, עשינו את אותו דבר, לא עובד. בא הבן אדם אומר אחרת. יכול להיות שיש מחירים כבדים בדרך, יכול להיות שחלק נפגעים בדרך, אבל ככה מצליחים. תעשה את הדברים אחרת. יש הרבה, איך נקרא לזה, מעתקנות. בן אדם רואה מישהו עשה, הולך עושה אותו דבר, בדיוק, קופי פייסט. כן. הוא עשה, אז אני אצליח גם, לא. לא, זה שהוא עשה ככה, ואתה עושה אותו דבר בדיוק, לא אומר שאתה תצליח. נכון. כנראה לבן אדם הזה יש עוד משהו שגרם לו להצליח. נכון. אני כן מאמין שתסתכל על אנשים מצליחנים, ותבין מה הקו המחבר, ותסגל אצלך. תיקח כל דבר מה שמתאים לך. תמדל אליך, כן. ועם הקסם האישי שלך אתה תהיה מיוחד. נכון. זה האמונה שלי. ובסוף ההצלחה תגיע, נקודה. אין אפשרות אחרת. אין אפשרות. העולם מזמן לנו כל כך הרבה דברים טובים. אני לא אדם דתי כמו שאתה רואה, אבל אני נהייתי מאוד רוחני בתקופה האחרונה. אני לא יודע, נפלה עליי רוחניות בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית. אני פתאום מאמין בהרבה דברים. ואני מאמין שצריך ללכת עם הלב, וללכת עם הספיריט שלך. ואני לא מאבד את האמונה באנשים. גם אם חלק יחזבו אותי בדרך. אני לא מחליף רגע אחד של חוויה עם הבת שלי בשיחה טובה, ואחרי הפודקאסט אני אראה לך סרטון חמוד עם הבת שלי, איך אני מנהל איתה שיחה ואיזה הבנות, ואני לא מחליף בירה עם חבר טוב על שיחה טובה, ואני לא מחליף שיחה טובה פה עין עם עובד, קפה מנכ"ל כמו שאמרתי לך, ואני חושב שהדברים האלה בונים אותנו, כי בסופו של דבר, ככל שאתה תהיה פה דמות, אנשים ילכו אחריך ואתה תצליח, נקודה. אתה יודע, לראיה, בשנייה שסיימתי תפקידי, ועלה לרשתות, כמות הטלפונים שקיבלתי, עם הצעות עבודה, ולא רק הצעות, אנשים בחוץ,
תמיר, בוא אני אכיר לך את זה, ואני כל היום יושב, לך לאג'נדה בקיסריה, תמצא אותי שם כל יום פעמיים, ותמצא אותי בקניון הזה, ובבית קפה הזה, ובתל אביב פה, כי כולם מנסים לשדך לי השקעות והצעות וכו', וחברות וכו'. הם כאילו מרגישים את הצורך להחזיר, כי אני הייתי שם לאורך כל הדרך. אז נתתי טוב, קיבלתי טוב. כן. תאמין בדבר הזה, זה יוביל אותך כל החיים. קרמה. לחלוטין. לחלוטין. טוב, תודה רבה. היה תענוג, כיף לראות אותך, ותודה על האירוח שלכם. לראות. האמת שאנחנו אמנם זה אותנטי וזה, אבל אני יכול להגיד שאתם סופר מקצוענים כאן. ראינו את זה גם בעבודה עם אקסיטיו, ואמרתי לך עוד לפני שראיתי תוצאות, אמרתי, לא מעניין אותי, הם שחקני נשמה, אני רואה איך הם חשוב להם העבודה, ומה הם רוצים לעשות, והסדר והניהול והכל, וכשאני רואה דבר כזה, אין לי בכלל ספק שאתם עפים לשמיים, ואתם תהיו מספר 1, לא 2 אפילו. תמיד אומר מספר 1 בארץ, אם לא 2 בעולם. כן. אז אני בטוח שתצליחו. תודה רבה. איש יקר. תודה רבה. תודה לך. תודה בשמחה. תודה רבה לכם הצופים. נכון. לא צריך. צריך? כן, תוריד לכם. מקסימום תוריד. כן. מה להגיד? תודה רבה לכם הצופים, תודה רבה שהייתם איתנו. מקווה שקיבלתם איזה ערך. כן. שוב, אולי תשאו תגובה. נכון. אז תודה רבה לכם הצופים. איזה כיף שהייתם איתנו. אם יש לכם שאלות לתמיר, אתם מוזמנים לרשום כאן בתגובות לסרטון הזה, ונתראה בפרק הבא. יאללה. נעשה רק את הפתיח. אתה עושה את הפתיח? אני אעשה אותו עכשיו, עכשיו עוד תחילאים. חברים, רוצה להגיד לכם תודה רבה. תמיר, היה ממש מעניין. רגע. תודה איש יקר. אני חושב ש... וגם כמובן קל. אמרת לי, אתה קל. שומע, אתם שעה וחצי. אני אמרתי לך, אני גברן.